פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויחי שנת תשפ"א. מסיימים בעזרת השם בשבת זו את חומש בראשית, ספר הישר, ספרם של אבות. הפרשה הזאת נקראת פרשת ויחי על שם השנים של יעקב אבינו. אומרת התורה ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. התורה מציינת לנו כמה שנים חי יעקב אבינו לאחר שהגיע למצרים בגיל 130 שנה, וחי שם 17 שנה, ויקרבו ימי ישראל למות, ויעקב אבינו מסתלק מן העולם בהיותו בן 147 שנים. בעל התורים בפרשה אומר יסוד שהוא כבר אמר אותו בפרשת חיי שרה, גם זה פרשה שמדברת על צילוקה של שרה ונקרא בשם חיים, חיי שרה. פרשת ויחי עוסקת בסילוקם של שניים, גם יעקב וגם יוסף, ונקראת פרשת ויחי. ואומר בעל התורים שימיו הטובים של יעקב אבינו היו כמניין ויחי, כמו מניין שנותיה הטובות של שרה היו כמניין חיי שרה. כתוב שמה ויהיו חיי שרה, ויהיו זה המניין 37, אלא היו מניין השנים היפות של שרה אמנו. כי עד 90 שנה היא הייתה עקרה, ומ-90 שנה היא זכתה להיפקד ונפקדה ביצחק אבינו, אז מ-90 ועד 127 אלה היו השנים היפות שלה, סך הכל 37 שנים מתוך 127 שנים. וזה הגימטריה של המילה ויהיו, זה גימטריה 37. זה פרשת השבוע ויחי. אומרת התורה, כמה זה גימטריה של ויחי? 34. אומר בעל התורים, מניין השנים היפות של יעקב אבינו, גימטריה ויחי. 17 שנה משנולד יוסף עד שנמכר, ו-17 שנה מרגע שהגיע יעקב אבינו למצרים, ועד הרגע שהסתלק יעקב אבינו מן העולם, 17 ועוד 17, בסך הכל 34 שנים. אמנם קצת קשה לומר שיעקב אבינו היה לו רק 34 שנים טובות, בגלל שעד גיל 77 יעקב אבינו היה בבית מדרש. הוא ישב ועסק בתורה, עד גיל 63 אמא שלו לא קרא לו בכלל ולא הוציאה אותו מבית מדרש, ואחרי זה עוד היה 14 שנה בישיבה לפני שהוא הלך לבית לבן. אז בסך הכל היה לו 77 שנים בתור בחור ישיבה. אי אפשר לומר על הימים האלה שהם ימים שהיו עליו לא בטובה, אולי מה שכתוב שכל השרוי בלא אישה, השרוי בלא טובה, אבל כך אומר בעל התורים, אלה היו השנים הטובות שלו. למי ששם לב, יש כאן דבר מעניין מאוד. התורה עוסקת בפרשת השבוע בפטירתם של שניים, בתחילת הפרשה פטירתו של יעקב אבינו, ובסיום הפרשה עוסקת התורה בהסתלקותו של יוסף. שניהם לא נלקחו בזמן שהם היו צריכים להסתלק מן העולם. כלומר, אני אבנה את היסוד הזה לפי מה שמגלים לנו רבותינו. ידוע מה שיצחק אבינו קרא לעשיו בפרשת תולדות ומבקש ממנו בקשה, תלך לצוד לו ציד, למה? הנה נזקנתי, לא ידעתי יום אותי, הגעתי לגיל זקנה ואני לא יודע מתי אני מסתלק מן העולם. למה גיל זקנה? הוא היה בסך הכל בן 123, אז למה הוא החליט שהוא זקנתי עכשיו יותר מאשר לפני 5 שנים? התשובה פשוטה מאוד, כותב שם רש"י בשם חז"ל, שאדם שמגיע לזמן פטירת הוריו 5 שנים לפני או 5 שנים אחרי, צריך לחשוש שמא הגיע זמן סילוקו מן העולם. דהיינו, אם אמא שלו נפטרה בגיל 127, אז 5 שנים לפני המועד הזה הוא כבר נכנס לטווח של סיכון, אולי הוא עומד להסתלק מן העולם. לכן הוא אמר, הנה נזקנתי, לא ידעתי יום אותי, מה קרה עכשיו? התשובה היא, כיוון שהוא הגיע ל5 שנים לפני הזמן שבו אמו הסתלקה מן העולם. זאת אומרת שתמיד, כך חז"ל מגלים לנו, אמנם זה לא תמיד, יש חריגים, אבל זה טווח הזמן שאדם מסתלק מן העולם, או 5 שנים לפני מועד הפטירה של ההורים שלו, או 5 שנים אחרי. מי שיודע, יעקב אבינו נפטר בגיל 147. יצחק אבינו נפטר בגיל 180. יש 33 שנות פער
בין יצחק אבינו לבין יעקב אבינו. הוא נפטר 33 שנים לפני אבא שלו. בסוף הפרשה עוסקת התורה בפטירתו של יוסף. יוסף נפטר כשהיה בן 110 שנה, אז הוא נפטר. אבא שלו נפטר בגיל 147. סך הגילים הפער הוא פה 37 שנים פער. פירוש הדבר, שניהם נפטרו לא בזמן של ההורים שלהם. והמפרשים מיד שואלים, למה? למה? חוץ מזה שבכל מקום אומר רש"י שכתוב ויקרבו ימי, זה סימן שהם לא מתו בזמן של ההורים. אותו דבר כאן, ויקרבו ימי ישראל למות, אומר רש"י, הוא התקרב, זה לא הזמן של ההורים שלו. אבא שלו נפטר בגיל 180, הוא נפטר בגיל 147. כך נקרא בעזרת השם גם בהפטרה בשבת זו, ויקרבו ימי דוד. גם הוא לא מת בזמן של ההורים שלו, אבא שלו ישי חי במשך 400 שנה, ואילו הוא חי בסך הכל 70 שנה. אתה מבין שזה לא דומה ולא כמו. אז לכן כתוב ויקרבו ימי ישראל למות ויקרבו ימי דוד, ובאמת המפרשים שם הלבוש אומר שלכן הפרשה ביחד עם ההפטרה מחוברים ביחד, כי כאן כתוב ויקרבו ימי ישראל ושם כתוב ויקרבו ימי דוד, וזה החיבור שישנו בין שניהם. שואל בעל התורים, ולמה באמת נפטר יעקב אבינו 33 שנים לפני הזמן? אומר בעל התורים, למשום דכתיב קיללת חינם לא תבוא, ועל שקילל את רחל ואמר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, חסרו לו ממניין שנות חייו כמניין יחיה, שהוא למד ג' משנותיו. היות ויעקב אבינו אמר ללבן, כאשר לבן שאל את יעקב אבינו, למה גנבת את אלוהי, מה הוא אמר לו? אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. וכתוצאה מזה, כידוע לכולם, גם רחל אמנו נפטרה מהמילים האלה, כמו שכתוב בחז"ל. אז הורילו ממניין שנותיו, הורידו לו כמניין יחיה, כך כותב בעל הטורים. יוצא מדברי בעל הטורים, בדברי המדרש, שיעקב אבינו הסתלק מן העולם בגלל אותם ביטוי, אותם מילים שהוא אמר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, והקדוש ברוך הוא הקפיד על המילים שלו באופן מיוחד, ואחר נראה למה, הקדוש ברוך הוא לקח אותו מן העולם 33 שנים לפני הזמן שנקצב לו. עד כאן הדברים שמופיע בבעל הטורים. ישנו פירוש נוסף, למה יעקב אבינו נלקח מן העולם 33 שנים קודם, אבל אנחנו נראה את זה בעזרת השם, בעוד כמה דקות, קודם כל נבסס את הדברים. בפרשת שבוע שעבר קראנו יעקב אבינו יורד למצרים עם ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, אנוכי ירד עמך מצרימה ואנוכי אהלך גם עלו. יעקב אבינו מגיע ביחד עם הילדים שלו למצרים, ויוסף מציג את האחים בפני פרעה. הוא אמר להם קודם להגיד שהם אנשי מקנה, הוא לקח את החלשים יותר כמו שרש"י מביא, ובסוף הוא לוקח גם את יעקב אבינו בפני פרעה. ויבא יוסף את יעקב אביו ויעמידהו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה. דבר ראשון, אומר רש"י, הוא ברך אותו שאלת שלום, כדרך הנראים לפני מלכים לפרקים. הוא עדיין לא ברך אותו שהנילוס יעלה לקראתו, זה בהמשך. קודם כל אמר לו שלום, ברכת שלום, נראים ממלך. טוב, ברגע שרואה אותו פרעה, השאלה הראשונה שהוא שואל אותו, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? בן כמה אתה? איזו שאלה זאת הדבר הזה? זו שאלה ראשונה שאתה פוגש בן אדם, אתה שואל אותו בן כמה אתה? זה אולי השאלה החמישית. שלום רבי יעקב, מה שלומכם? איך אתם מרגישים, ברוך השם? איך הייתה הדרך? איך עבדתם מהארץ? הנסיעה הייתה טובה? העגלות היו בסדר? אשריך שיש לך בן כזה, בן פורת יוסף. זה בן, כאן זה באמת בן פורת יוסף. נו, אז יגיד לו בן פורת יוסף, כזה ילד, אשריך, הלוואי כל אבא ואמא, אשרי יולדתו, אשרי אבא שלימדו תורה, איזה בן פה אפי ואישה כל עמי. תן איזה מילה שבח, שאלה ראשונה, בן כמה אתה? מה זה, בגלל החיסון של הקורונה? מה אתה שואל אותו, בן כמה אתה? למה זה משנה? בן כמה אתה? טוב, השאלה הזאת זה שאלה של רבותינו הראשונים. שואל את זה גם רבנו עובדיה ספורנו וגם הרמב"ן. אומר הרמב"ן, אתה יודע למה הוא שאל? הוא בחיים שלו לא ראה אדם כזה זקן. הוא לא ראה אדם כזה זקן, נכנס בן אדם אליו, היה נראה לו עתיק מאוד, זקן מאוד, והיות והוא היה נראה כל כך זקן וכל כך עתיק, אז הוא שאל אותו, תגיד, בן כמה אתה? זה היה נראה לו אטרקציה, בחיים הוא לא ראה כזה מן זקנה. אז זה לכן, ברוב תמיהה, כשבן אדם רואה דבר פלאי, הוא בחיים לא ראה דבר כזה, אז הוא שאל אותו, כמה ימי שני חייך? אומר רבנו עובדיה ספורנו, תמה,
כי לא היה דבר, הדבר מצוי במצרים שיעריך אדם ימים כל כך שיגיע לפרק שהיה אז יעקב. על פי יעקב היה אז בן 130 שנה, הוא לא הכיר דבר כזה, מישהו שחי 130 שנה. הפלא הגדול לרבן עובדיה ספורנו שהוא אומר דבר כזה, למה? בגלל שבמדרשים האחרים כתוב שהיו אנשים יותר מבוגרים ממנו, תכף אנחנו נראה, אבל יכול להיות שרבן עובדיה ספורנו אומר שבאמת לא היה אדם בגיל הזה של 130 שנה. אותו דבר גם הרמב"ן כותב, ופרו תמה על זקנותו. אין, הוא אומר, אין באנשי זמננו מאריכים ימים כל כך. באותם זמנים לא היה אנשים שהאריכו כל כך ימים עד 100 שנים. לכן הוא אומר, לכן שאל, כמה ימי שני חייך? כי לא ראיתי זקן כמותך בכל מלכותי. לא ראיתי אדם כזה זקן, לא ראיתי בכל המלכות שלי. כך כותב הרמב"ן. ישנו מדרש שנקרא בשם לקח טוב. במדרש הזה לקח טוב הוא מביא, ומה ראה פרעה? לשאול את יעקב אבינו כמה ימי שני חייך, לפי שהיה איכונין של יעקב דומה לאברהם אבינו. יעקב אבינו היה דומה לאברהם אבינו, וסבור היה שהוא אברהם. הפרעה הזה היה סבור שהבן אדם הזה הוא אברהם, לכן הוא אמר, תגיד, אתה אברהם? אז הוא לא שאל אותו אם אתה אברהם, הוא אמר לו, שמע, אם אני בן 250, אז הוא אומר, אז זה אברהם, אני מכיר אותו. נו, מי אמר לך שזה אותו פרעה? המדרש לא אומר את זה, מי אומר את זה? הרוקח אומר. אומר הרוקח, שאל אותו כמה ימי שני חייך, לפי שהיה סבור שהוא אברהם. ופרעה זה היה בימי אברהם. הפרעה הזה היה בימי אברהם. זאת אומרת מה? אברהם אבינו ירד אליו שהיה רב, אז הוא הכיר אותו. רק הוא אמר, אז הוא לא פגש אותו יותר. אומר, זה אתה אברהם? אומר, תגיד בן כמה אתה? הדבר ראשון, זה לא מסתדר עם רבנו עובדיה ספורנו ולא עם הרמב"ן. למה? כי אם הוא היה עוד אצל אברהם אבינו, הוא גם כן לא פחות מ-200 שנה. נו, אז מה התפלל שלו? מה אתה מתפלל? לא ראיתי זקן כזה. טוב, יכול להיות שהוא היה בן 200 שנה והיה נראה טוב, יעקב אינו בן 130 שנה, היה נראה רע, זה לא אומר שום דבר. יכול להיות שהיה נראה זקן וכחוש, וישנם אנשים בני 200, נראו טוב. בא מושב זקנים לבעלי התוספות וכותב דבר אחר. הוא אומר שפרעה, הזה שישב עכשיו על הכיסא, היה בצעירותו נער בבית אבימלך. למה? כי אבא שלו, פרעה הראשון, שלח את הבן שלו להשתלמות אצל אבימלך, שכן דרך מלכים, כך כותב המושב זקנים, לשלוח את הבנים שלהם להשתלמויות אצל מלכים אחרים. הם רוצים לאמן אותם להיות מלכים, אז איפה יאמנו אותם? אז יש בית ספר למלוכה, יש בית ספר, אז לא היה בתי ספר, שולחים אותו למלך אחר, אומרים תשכב שם כמה שנים, תלמד גינוני מלכות, אחרי זה תבוא לפה, כדי לירש אותי, תהיה יורש העשר. נפלא. שכן דרך המלכים לשלוח בניהם להיות מלכים, ללמוד. ושם ראה פרעה הקטן הזה, פרעה ג'וניור הזה, הוא פגש את יצחק אבינו. למה? יצחק אבינו בא לגור בגרר, הוא פגש שם את יצחק. והיה דומה יצחק אבינו ויעקב, היה להם דמיון. ועכשיו שבא יעקב אבינו, היה דומה ליצחק, וחשב פרעה זה שהוא יצחק ועודנו חי. לכן שאל כמה ימי שני חייך. הוא רצה לחשבן, אני הייתי שם כשהייתי בחור צעיר, אולי זה יצחק, אני רוצה לחשבן שזהו. טוב, כך כותב הספר מושב זקנים. יש ספר מעניין מאוד, שהיום כמעט לא בא בשימוש, אולי כן, אני לא כך מכיר. אמא שלי עליה השלום, זה היה ספר יסוד אצלה. הספר הזה נקרא בשם צנה ורענה. ביידיש קוראים לזה צנה רענה. טוב, צנה רענה זה רק ספר של אחינו אשכנזים, זה כתוב ביידיש. אז הם אלה, זה בני עדות המזרח, לא כל כך מתמצאים בספר הזה, גם בני עדות אשכנז לא מתמצאים, כי לא כולם יודעים לקרוא יידיש. אני חושב שפעם ראיתי מישהו שתרגם את זה, אבל הספר הזה נקרא צנה רענה, על פי מה שאני זוכר, זה ספר מלפני 400 שנה, הספר הזה. אצל אמא שלי זה הספר יסוד, אם היית אומר לה משהו מהבית ספר, אומר, זה לא כתוב בצנה רענה, לא קיים. צנה רענה, זה היה, אבא שלי היה קיצור שולחן ערוך, ואמא שלי צנה רענה, לכל אחד היה הספר שלו. טוב, זיכרונם לברכה. בספר הזה צנה רענה הוא מביא פירוש. אני אקריא לכם את הפירוש שלו. זה ספר מדרשים אמין. זאת אומרת, המדרשים שהוא מביא הם אמינים מאוד. כתב צנה רענה, פרעה זה היה אצל אבימלך. הבאנו לפני רגע שהוא הלך להשתלמויות אצל אבימלך. ואצל אבימלך הייתה דלת נמוכה. כותב צנה רענה, שהיה דלת, הייתה דלת נמוכה, נגיד ככה משקוף זה 2.5, אצלו היה 1.5 מטר. למה? כדי לאלץ את כולם, כל מי שנכנס, להיכנס, להתכופף. נו, להתכופף. מישהו פעם אמר לי שהוא בא לאיזה מקום מסוים, והיה כניסה כזאת, למה היו עושים את זה? אתם יודעים למה עשו את זה?
כיוון שהיה שם בתוך החדר היה עבודה זרה, וכל מי שנכנס לתוך החדר נאלץ להתכופף. אז מישהו סיפר לי שהוא פעם היה במקום כזה, הוא היה צריך להיכנס למי שהיה משקוף כדי להתכופף, אז הוא נכנס אחורנית ברוורס. הוא אומר, ככה הוא נכנס, הוא אומר, זה בשביל הכבוד שלהם, נכנסתי בצורה הזאת, מה שנקרא, לכבד אותם בסייעתא דשמיא. צריך לדעת שישנה בעיה בדבר הזה, אנחנו לא כל כך בארץ לא מכירים את זה, אבל באירופה, מי שקצת מסתובב, היום ברוך השם לא מסתובבים, בגלל שהכל קורונה, הכל סגור, אין מטוסים, אף אחד לא אף, אבל באירופה יש מלא פסלים איפה שיש ברזים. ברזים, עושים ברזים, למעלה שמים את הפסלים שלהם, ואז כל אחד ניגש לפסל ומשתחווה לפני הפסל כדי לשתות מהשוקת מים. ואתה בעצם משתחווה לפסל הזה. העיר לי איזה פעם מישהו בחוץ לארץ, שניגשתי לשתות, אז הוא ראה שאני מתכופף, הוא אומר, תשמע, זה פסל, אל תתכופף, אתה רוצה כך מים אליך הפה, אל תתכופף למטה. הוא אומר מול הפסל, אתה השם שהכל נהיה מדברו. למה שהכל נהיה מדברו? ליוזל הזה שנמצא שם למעלה, ויש מקומות שנמצא היוזל בעצמו, המחשימו בעצמו תלוי שם על הזה. נו, אז מה זה הדבר הזה? ככה הם היו נוהגים, היה משקוף נמוך, וכל אחד נכנס, התכופף. אומר הספר צנע רנה, כשבא יצחק אבינו לבקר אצל אבי מלך, מה קרה? התרומם המשקוף, ויות והשקופף המשקוף למעלה, אז זה מה שהיה. לכן אומר, הסיבה היא, לא יצחק אבינו, כשבא אברהם אבינו נכנס בדלת אצל אבי מלך, התרוממה הדלת, כדי שאברהם אבינו לא יצטרך להתכופף. וכאן אומר הצנע רנה, אצל פרעה הייתה דלת כזאת, גם אצל פרעה הייתה דלת כזאת, מה הייתה? נמוכה. ואז מה? כדי שמי שנכנס לפרעה יצטרך להתכופף. אצל פרעה משקוף נמוך זה לא אומר כלום, כי פרעה עצמו אומר את הגמרא במועד קוטן, הגודל שלו היה כמה היה? אמה, הוא כל הגודל שלו היה 60 סנטימטר, כך כתוב. אז זה בשבילו, משקוף נמוך זה רק פריבילגיה. זה בדיוק הגודל שלו, הוא נכנס, הוא אומר, הוא כופף את כולם. הוא היה צריך להשתחוות. באותו רגע שהגיע יעקב אבינו עכשיו לפרעה, מה קרה? אומר הצנע רנה, אותו דבר, הדלת התרוממה. ואז יעקב אבינו יכל להתכונן, בלי להתכופף. אמר לו פרעה, תגיד, בן כמה אתה? זה אתה אותו אחד עשית פיצוץ במשקוף עוד אצל אבימלך? זה אתה אותו אחד או אתה חדש? לכן הוא שאל אותו, כמה הם יש לחייך בגלל המשקוף הזה? כך כתוב בצנע רנה, וראיתי את האלשך הקדוש, כותב את זה בשורה אחת, פרשת שבוע הבא, פרשת שמות, כותב האלשך, בהיכנסו של יעקב בבית פרעה, הוגבה המשקוף הפתח לבל ייראה כשוכל לעבודה זרה, אשר נוכח הפתח הנמוך. אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו. האור החיים הקדוש כותב בפרשת השבוע שעבר, הוא כותב דבר פשוט, כתוב שם שהגיע יעקב אבינו, הגיע לפרעה, כתוב שם בפסוק, ויעמידהו לפני פרעה. יוסף העמיד את יעקב לפני פרעה. שואל האור החיים הקדוש, למה צריכים להעמיד אותו? למה צריכים להעמיד אותו? כך שואל האור החיים הקדוש, הוא אדם שהלך עצמאי, למה צריכים להעמיד אותו? כותב האור החיים דבר פלא. לפי שהיה פרעה קטן, הוא היה קטן, כל הגובה שלו 50-60 סנטים. מה אתם יודעים מה זה 50 סנטים? זה כזה גובה. וישב על כיסא, לא ראו אותו. הוא היה כזה קטן, אז אבא שלו אומר, מי זה פה המלך? אני לא רואה אותו. אומר, אבא, בוא תעמוד, אני אראה לך אותו. לכן אומר, אבא תעמוד, כך הוא מביא, כך מביא אור החיים הקדוש. לפי שהיה קטן, מה? הרב לסקי אומר שעם אמן חיפש את בגיהנום את פרעה. הוא ראינו בוקר, הוא ראה אותו שם, הוא סתם מפוסד לגבורים. טוב, בסדר, מתוך ידיעה שהוא היה שם אולי. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו, ולכן הסיבה היא שהוא אמר לו בוא תראה אותו, כיוון שהיה כל כך נמוך. טוב, עד כאן הדברים. מה למדנו מכאן? שהשאלה הזאת כמה אמש נחייך, על פי מה שכתוב בצנע רנה ועל פי מה שכתוב באלשך, כיוון שהמשקוף התרומם ברגע שיעקב נכנס, והוא חשב שזה בעצם אברהם אבינו. בא כלי יקר בפרשת השבוע, ואומר שהסיבה היא שהוא שאל אותו כמה אמש נחייך, כי ברגע שיעקב אבינו הגיע, אמרו לפרעה יש בשורה טובה ברוך השם. מה קרה? הגיע יעקב אבינו. ואז מה? ברגע שבא יעקב אבינו, הנילוס עלה. הנילוס עלה. ויעקב אבינו הייתה סגולה מיוחדת, שאיפה שהוא בא המים עלו לקראתו, כשהוא בא לבאר בפעם הראשונה הוא הגיע לחרן, אז גם כן היה אבן גדולה על פי הבאר, והיו כולם צריכים לשאוב והמים עלו לקראתו. גם רבקה, אמא שלו, כשהיא באה לשאוב מים לאליעזר, גם כן המים עלו לקראתה. אז מילא, הגיע יעקב אבינו, הנילוס עלה, וזה היה יום חגיגה במצרים. למה יום חגיגה במצרים? כי כתוב בחז"ל שבמצרים היה עולה הנילוס פעם אחת בשנה.
אמנם זה עלה פעם בשנה, אבל היה כזה מן הצפה של מים שהספיק לכל השנה כולה. זאת אומרת, זה היה יום אחד, לכן הם לא צריכים גשמים, הוא גם בירך אותו בהמשך, כתוב שהוא בירך אותו שהנילוס יעלה לקראתו, כך הוא בירך אותו. ואז מה? היה יום חג, ביום שהנילוס עולה היה חג. מאיפה אנחנו לומדים? חז"ל הקדושים אומרים בפרשת וישב, כתוב שבשעה שאשת פוטיפר ניסה להחטיא את יוסף הצדיק, כתוב בפסוק, ויהי כיום הזה ויבוא הביתה לעשות מלאכתו ואין איש באנשי הבית שם בבית. שאומר רש"י, למה אף אחד לא היה בבית? אומר רש"י, כי היה יום עד שלהם, זה היה יום שכולם הלכו לבית עבודה זרה, כך כותב רש"י. נו, אומרת הגמרא בסוטה למדווה במות ב', יום חגם היה, והלכו כולם לבית עבודה זרה שלהם, כולם הלכו לעבוד אזורי. איזה עבוד אזורי, מה היה? אומר המדרש בריש ישרה בו פרש פי זין, אומר המדרש, היה יום ניבול של נילוס, והלכו כולם לראותו, זה היה יום החגיגה של הנילוס. מה החגיגה? אומר המתנוס כהונה שם במדרש, אתה יודע מה החגיגה? שעושים יום חג שהנילוס עולה. ביום שהנילוס היה עולה, היה יום חגיגה. למה? זה פעם בשנה היה עולה, משקה את כל השדות, כל השדות היו רבועים במים, עלה בשיטפונות וכמורות כאלה, ששטף את כל מצרים. אז זמן ממושך היו האדמות, היו רטובות, היה אפשר להוציא מהם יבולים טובים. ואותו דבר מופיע בספר היושע. ויהי אחרי כן, וימלא נחל מצרים על כל גדותיו, ויצאו כל אנשי מצרים, המלך והשרים, בתופים ובמחולות, לראות, כי שמחה היא למצרים ויום טוב ביום שהתמלא ים שיחור. היה חגיגה ביום כזה. נו, ברגע שהגיע יעקב אבינו, הייתה שמחה גדולה במצרים. למה? ככה זה היה רק פעם אחת בשנה. ברגע שיעקב, אני לא תולה לקראתו, אתה יכול לחלק את זה. אתה יכול להגיד לו, בוא, עכשיו ראש חודש תבט, בוא לנהל, תעלה קצת המים, קח אותו הביתה. ראש חודש ועת, ניקח אותו עוד רבע שעה, יעלה אותת, ניקח אותו הביתה. נשתמש בו בתור אחד שמעלה את הנילוס. אז פרעה דמיין לעצמו שהוא מצא פתרון. במקום שהנילוס יעלה פעם אחת בשנה, הגיע יעקב אבינו, הוא ישתמש בו כל חודש, להביא אותו, ילך יבוא, ילך יבוא, כל פעם יעלה לו את הנילוס, ייקח אותו הביתה. כל זה אומר הכלי יקר, עד מתי נמשך? עד שהוא ראה את יעקב אבינו. ברגע שראה את יעקב אבינו, והוא זקן וכחוש ורק בשר כמשפט לזקנים, חשב פרעה בוודאי הוא מופלג בזקנה, והיום הוא מחר ימות. ומה הבאת לנו? כולם שמחים, הגיע מישהו, פתרון. מה קרה לכם? הבאת מישהו חולה, הולך למות, אז מה השמחה הגדולה? עוד מעט הוא לא יהיה פה. ולכן מה? הוא אומר, מה השמחה הגדולה של המצרים שהוא הגיע? הוא לא יחיה הרבה זמן. אמר לו יעקב אבינו, תירגע אבא לי, הכל בסדר. אני נראה זקן, אבל לא זקן. בן כמה אני, אתה יודע בן כמה אני? בן 130 שנה. זה שאני נראה זקן, זה לא בגלל שאני זקן. בגלל שעברתי הרבה צרות בחיים שלי. אני לא זקן, אני אחיה בעזרת השם. אבא שלי חי עד 180 שנה. בעזרת השם אני אחיה עד 180 שנה, בעזרת השם. והכל בסדר, יש לי עוד 50 שנה לחיות, מה אתה בלחץ? לכן הוא אמר לו, בימי מגוריי, אומר הכלי יקר, מגור מלשון פחד. אשר יגורתי בה, אמר לו, זה שאני נראה ככה, בגלל שעברתי הרבה פחדים בחיים שלי, והפחדים האלה הם שהמיתו עליי את הצורה הזאת, אבל אל תדאג, אין לך מה לדאוג, אני אחיה בעזרת השם באריכות ימים ושנים, ואני אביא לכם גשם, לא לדאוג. עד כאן הדברים שאומר הכלי יקר. בא דעת זקנים לבעלי התוספות, ואותו דבר מופיע גם בחזקוני, ואומרים שהסיבה שיעקב אבינו נלקח מן העולם בטרם עת, בגיל 147, בגלל התשובה שהוא ענה לפרעה על השאלה שלו, כמה ימי שני חייך. מה הוא אמר לו? ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך. ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי, אבותיי, מימי מגוריהם. אז הוא התלנן, אומר הספר, חזקוני, אומר הספר דס, כלים לבעלי התוספות, תספור כמה מילים יש כאן, מי ויומר עד מגוריהם. יש כאן 33 מילים. והיות והוא התלונן בפני פרעה, שהיו לו חיים קשים, היות והוא התלונן על כל מילה שהוא אמר, הורידו לו שנת חיים. מביאים שניהם מדרש, ובמדרש איתה, במדרש נמצא, בשעה שאמר יעקב מעט ורעים היו, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני מלתתיך מעשיו ומלבן, והחזרתי לך את דינה ואת יוסף, ואתה מתרעם על חייך שמעט ורעים, חייך שמניין התיבות שיש מין ויאמר פרעה עד בימי מגוריהם, כך יחסרו משנותיך, שלא תחיה כחיי יצחק אביך, והם ל"ג תיבות,
ומניין זה נחסרו, ומניין זה נחסרו מחייו, שהרי יצחק חי 180 שנה, ויעקב לא חי אלא 147. למדנו מכאן שגם אדם שעבר צרות, כמו צרת דינה וכמו צרת יוסף וכמו צרת עשיו וגם צרות לבן, אסור לו להתלונן. עבר איסורים, אבל אל תגיד מעט ורעים, כך משמע. קדוש ברוך הוא לא נותן, הוא לא אוהב שיגיד היה לך צרות, אדרבה, תגיד שהיה לך טוב, למה אתה אומר שהיה לך צרות? בא רב חיים שמואלביץ, זכר צדיק לברכה, בספר השיחות שלו, שנת תשל"ד, מאמר ג', ושואל שאלה מאוד יפה. אם תספור 33 תיבות, מאיפה אתה מתחיל לספור? מי ביומר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? מה, הוא יעקב השם שהוא שאל שאלה? השאלה היא שלו, אתה רוצה להוריד לי, זה מי התשובה? אז כמה? ויומר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? יש כאן שמונה מילים. בגלל שהוא שאל את השאלה, לכן מורידים לו? ככה שואל רב חיים שמואלביץ. ואני רוצה לענות, להמשיך את השאלה. יש המשך לזה, מה ההמשך? ויומר יעקב אל פרעה, מה זה לא תלונות, הוא עדיין לא התלונן בכלל. ויומר יעקב אל פרעה, יש לך עוד ארבע מילים, נכון? גם ההתחלה שהוא אמר, ימי שני מגוריי 30 שנה, זה גם כן עדיין לא תלונה. ממתי מתחילה תלונה? מעט ורעים, מכאן מתחילה תלונה. מה מכניסים לו, מי השאלה של פרעה? מי השאלה שהוא שואל, ויומר פרעה, כמה, מאז כבר מורדים לו שנים, למה, מה קרה? אומר רב חיים שמואלביץ בתשובה שלו, שיעקב נטווה כאן על הצורה שהייתה לו. ברגע שהוא הגיע לפני פרעה, והגיע שפוף וכאוב, ומה שנקרא ביידיש נבך, הוא הגיע כזה מן מסכן כזה, אז זה הזמין את השאלה אצל פרעה. אם הוא היה בא, או שנראה טוב, לבוש טוב, נראה טוב, היה בא לפני פרעה, הוא לא שואל אותו, כמה ימי שני חייך? יש לך מה שלומך, איך אתה מרגיש, איך הייתה הדרך? ברגע שהוא בא כזה מנבך, אז הוא אומר, תגיד, למה אתה נראה דפוק היום, נכון? אתה רואה מישהו בא לבית הכנסת עם פרצוף של תשעה באב באמצע שושן פורים, אתה שואל אותו, מה קרה לך? אתה שואל, נכון, זו השאלה, מה אתה נראה ככה? אתה מזמין את השאלה, כי אתה רואה אותו פרצוף, איך אמר רבי שמעון סלנטר, אדם שעושה פרצוף של תשעה באב, זה בור ברשות הרבים, מה אתה עושה לי פרצופים? כתוב בחובת הלבבות, אבלו בליבו וצהלתו בפניו. בפנים שלך יש לך בעיות, תשמור את זה בפנים. למה כולם צריכים לדעת שיש לך בעיות בחוץ, בפנים? אתה בחוץ תקרין שאתה שמח, בפנים תסבול. למה כולם צריכים לדעת מה נעשה אצלך? לכן הוא אומר, זה הזמין את השאלה, ויות וזה הזמין את השאלה, לכן הוא נאנס גם על השאלה. כך אומר הספר שיחות של רב חיים שמואלביץ. אני רוצה לקחת תשובה נפלאה שראיתי בשם ראש ישיבת טלז, הרב חיים שטיין, שאמר הספד על מישהו, ובהספד שמה הוא שאל שאלה מאוד יפה. הוא אומר, אני לא מבין, מה תובעים מיעקב אבינו? שהוא אמר לו מה? הוא אמר, מעט ורעים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני החזרתי לך את יוסף, והחזרתי לך את דינה, והצלתי אותך משכם. מה אתה בכלל מדבר על טענות מעט ורעים? שאל הרב שטיין שאלה מאוד יפה. כתוב בגמרא, במסכת ברכות, כשם שמברכים על הטובה, כך מברכים על הרע. כך אומרת המשנה, נו, נפלא ביותר. על מה מברכים על הטובה? איזה ברכה? הטוב והמטיב. מה מברכים על הרעה? דיין האמת. שאל הרב שטיין שאלה מאוד יפה. אם אתה אומר כשם שמברכים על הטובה, כך מברכים על הרעה, היינו צריכים לברך גם על הרעה, הטוב והמטיב. כשם שאתה מברך על הטובה, כך מברך על הרעה. זה לא חייב להיות. אתה יכול להגיד, כשם שאתה מברך, גם כאן אתה מברך. לא חייב להיות אותו נוסח ברכה. יכול להיות שאתה צריך לברך, אבל לא אותו נוסח ברכה. אבל שאתה אומר, כשם שמברך על הטובה, כך מברך על הרע, היה משמע שאותה ברכה צריך לעשות על שתיהם. ואתה רואה שחזל אמרו לא. חזל אמרו, תשמע, בן אדם לא יכול בשעת רעה לברך הטוב והמתים. לא מסוגל. לא מסוגל, כי כרגע קרתה רעה. אז הוא לא מסוגל לברך הטוב והמתים. גם אם מאוחר יותר יתברר לו שהרע הזה ינפיק טוב, הוא לא יכול אבל לברך בשעת הרע, כשקרה לו אסון, הוא לא יכול לברך ברכת הטוב והמטיב. כך הוא אומר, למדנו מכאן שכאשר אדם בא אליו הרע, אי אפשר לדרוש ממנו את הדרישה הזאת לברך הטוב והמטיב. אומר הרב שטיין יסוד נפלא. כל זה רלוונטי, אתה יודע מתי? מדובר באדם ברמה שלנו. אצל יעקב אבינו, על מה מדובר כאן? שיעקב אבינו כבר עבר צרת דינה, ועבר צרת יוסף, וכבר עבר צרת עשיו, וכבר עבר צרת לבן, הוא עבר כבר את כל הצרות. כל הצרות כבר מאחריו. אתה בא להתלונן לפרעה מעט ורעים? אתה הרי יודע שכל הרע שהיה לך היה רק טוב.
אתה הרי מדי יודע, שמה? היית אצל לבן 14 שנה ומה? והיית שם, למה 14 שנה? אז מי שזוכר לפני כמה שיעורים במה דיברנו, שבמשך כל הזמן שהוא היה שם, הוא עשה ועוד 6 שנים בצון, הוא לקח את כל הנשמות שהיה בידיים של לבן, והעביר את זה לצון שלו. אז אתה מבין למה הוא עבד עליך? כדי שיש שם 20 שנה, ותספיק להעביר את כל הנשמות, מהידיים של לבן אל השלטיים שלך. נפלא ביותר. אליפז לקח לך את הכסף, זה צרה או לא צרה? זה צרה? באת כמו, הוא בחר, נכון? כך כתוב, הוא ראה את רחל, הוא פרץ בבכי. למה הוא פרץ בבכי? שמה? מה? הסבא שלו, מה? אליעזר בא לקחת את רבקה, מה הביא איתו? 10 גמלים. אני אין לי כלום, אז הוא פרץ בבכי. בחיים שלי לא פגשתי בן אדם שבוכה, כי הוא לא מביא מתנות. תמיד בא מי שבוכה, זה שלא קיבל מתנות. מה אתה בוכה? מה התשובה? הוא בכה שהוא בא בלי מתנות. למה? אז הוא בא עני. הוא בא עני בלי כסף. אז לכן יבא לבן ואמר לו, מה תעשה פה? אתה תעבוד 7 שנים. אם הוא היה מגיע עם 10 גמלים, הוא אומר לו, בוא תעבוד. הוא אומר, מה אני אעבוד? אני יכול לקנות אותך ב5 דקות, בגמל אחד, אני קונה את כל מה שיש לך. אתה תעבוד אצלי, אדוני, אני לא אעבוד אצלך. כשהוא בא בלי גרוש, הוא בא ליר בלי רעחת, אז מה אומר לו, בבקשה, מה אתה רוצה לעשות? עכשיו תעבוד פה. אז עד הרבה. זה שהוא עבד, לקחו לו את הכסף, התברר שזה לטובה. למה זה לטובה? כי הוא נאלץ לעבוד שמה. ובעבודה הזאת מה הוא עשה? הוא העביר את הנשמות של עם ישראל, העביר אותם מלבן לצון יעקב אבינו. אז הוא יצא ממצרים עם כמה? 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. יש לנו מושג כמה נשמות הוא הביא איתו? אז אתה אומר רעה? איך אתה יכול להגיד רעה? דבר נוסף. אז שכם עברת, סליחה, עברת את לבן עברת, ואת עשיו עם אליפז עברת, ומה נשאר עכשיו דינה? דינה צרה צורה. הלך שכם בן חמור לקח את דינה. תראה מה קרה מהמדינה הזאת, מה קרה? נולדה אסנת. מה קרה עם אסנת? התחתנה עם יוסף הצדיק. ומה קרה? ברוך השם שתי נכדים שלך, מה יש לך? מנשה ואפרים, כי ראובן ושמעון יהיו לי. אמר לי יהודי השבוע מארצות הברית בשם האדמור מקוסוב, הוא אמר שזה מה שכתוב בפסוק, שאמר לו מי אלה? הוא שואל אותם מי אלה? אני לא מכיר אותם. אמר, ראה לו שטר כתובה. אז הוא אמר, כאן, כשהוא אמר לו, אלה הילדים שנודו לאסנת, זה עצמו היה הברכה הכי גדולה. אמר, אתה רואה? אתה שלחת אותה עם טס של כסף למצרים, כתוב עליו שם, אמרת שתלך. מה קרה מזה? מזה נולדו מנשה ואפרים. מזה נולדו השניים, הבן יקר לי אפרים, עם ילד שעשועים נולד מזה. אז אתה יכול להתלונן על מה שקרה עם דינה? ודאי שבשעה שקורה האסון, אז קורה האסון. אבל אחרי זה יתברר לך שמה, שהכל היה לטובה. אז איך אתה יכול להגיד מעט ורעים? אחרון אחרון חביב יוסף הצדיק, 22 שנה הוא לא היה איתך, נכון? צרה שאין כדוגמתה. אני לא חולק, צרה שאין כדוגמתה. אבל הצרה הזאת היא שיא הטובה שיכול להיות. למה? אומרת הגמרא במסכת שבת, יעקב היה צריך לרדת למצרים במה? בשלשלאות של ברזל. ירד לשם עם עגלות של מלך מצרים, שלח עגלות לשאת אותו, הגיע בכבוד מלכים, מכניסים אותו לפרעה, כמה ימי שני חייך, תושיב אותו בארץ גושן, המקום הכי טוב, תראה איזה קבלת פנים, תאר עצמך שצריכים לגרור את יעקב אבינו, תראה איזה קבלת פנים קיבלת, הבן שלך מלך, מושל בעולם, מפרשם שם השם בכל העולם, מפרנס את כל העולם, אתה בא ומתלונן מעט ורעים, לכן הוא אומר, הייתה תביעה דווקא כלפי יעקב אבינו, שבן אדם בשעה שקורה לו צרה, הוא לא יכול לברך הטוב והמטיב, כי הוא נמצא באמצע הצרה. אבל אתה לא יכול להגיד לו אחרי שקרה לו וקרה לו מזה דבר טוב, הוא יקרא לזה צרה. נגיד, דוגמה, רק למשל, אדם נפל ברחוב, צריך שבר ברגל. אבל ברגע שהוא נפל ברחוב, הוא נתקל במשהו, הוא מסתכל על מה הוא נפל, הוא נפל על מזוודה. במזוודה יש 250 אלף דולר. נו, אז זה צרה שהוא שבר את הרגל או לא? זה צרה או לא? אולי דולר זה דפוק היום, על יורו. בסדר, 250 אלף יורו, זה בסדר? זה מיליון שקל, נפלא ביותר, אז זה שווה שבר ברגל ל4 חודשים, אה? ישמח לקבל. אם יתרפא הרגל, הוא יזמין עוד מזוודה כזאת. נו, אז אמנם כשהוא נפל, מה היה? היה דיין האמת, אני לא חולק. אבל אחרי זה שהתברר שזה היה טוב, ונפלת על מזוודה, אתה אומר תודה רבה. אז איך אתה יכול להגיד מעט ורעים? האדם בשעה שקורא לו הצרה, מברך דיין האמת. אבל אחרי זה שיתברר לך שזה טוב, אז זה טוב האמתי. איך אתה יכול להגיד, אחרי שנגמרו הצרות, אתה יכול להגיד לו מעט ורעים? לכן התביעה הייתה דווקא עליו, כך אומר הרב שטיין בספר שלו, ביור נפלא. אנחנו רוצים ללכת עוד פירוש אחד, של הספר סוכת דוד, רבי דוד קוויט, בספר שלו, אומר דבר מעניין מאוד, כמובן צריך לומר את זה בזהירות מרבית, אבל רב דוד קוויט היה יהודי אחראי. אומר רב דוד קוויט בספרו סוכת דוד,
שאתה רואה צדיק שסובל בעולם הזה, יש בזה מיעוט כבוד שמיים. למה מיעוט כבוד שמיים? שאומרים צדיק וטוב לו, זה דבר שמכבד כבוד שמיים. הרי אנחנו אומרים, וכן תן כבוד השם לעמך תהילה ליראיך. שיש כבוד שמיים, ואתה רואה אדם שחי ברוך השם במכובדות וחי טוב, אז יש בזה כבוד שמיים. שאתה רואה בן אדם שחי שפוף ושבור, ואתה אומר שהוא צדיק, אז מה? אותה שאלה ששאל משה רבינו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? השאלה מתבקשת. ברגע שאתה בא לגוי, ומי מגיע לגוי, מי זה? מגיע יעקב אבינו, לפני פרעה. יעקב אבינו, מה הוא? הוא עוד מות שחקוקה בכיסא הכבוד, והוא רואה אותו שפוף ושבור, וחולה ונתמך ונגרר, שאותו תגיד, בן כמה אתה? ומה הוא אומר לו? מעט ורעים. יש בזה מימד של חוסר כבוד שמיים. אתה? הדמות שחקוקה בכיסא הכבוד, אתה ככה נראה, מעט ורעים אותך, לך עושים רע. מילא הרשעים אני מבין, אבל אתה. ולכן נתבע כאן יעקב אבינו לפום דרגי דילי. הוא היה צריך לומר, הכל טוב, הכל טוב, תגיד טוב, יהיה טוב. תגיד הכל בסדר, היה משהו שחשבתי שהוא רע. והקדוש ברוך הוא הראה לי כמה זה טוב, זה שאני זקן, כיוון שאני זקן, ברוך השם. אבל לא בגלל שיש צרות, הכל פנטסטי. אז לכן הייתה על התביעה מסוימת, כך כותב הספר סוכת דוד בעניין הזה. רבותיי, אם נסכם את מה שאמרנו עכשיו, נפחתו שנות חייו של יעקב אבינו, בכמה? 33 שנה, או בגלל שהוא אמר מעט ורעים, או בגלל שהוא אמר לא יחיה, ולכן התמעטו שנות חייו ב-33, או כמספר הגימטריה של יחיה, או כמספר התיבות של ויומר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך, עד בימי מגוריהם, 33 תיבות. גם יוסף הצדיק, נלקח מן העולם 37 שנים לפני הזמן, על 10 שנים מתוך זה יש הסבר. למה? כי יעקב אבינו שמע שהאחים שלו אומרים, עבדך אבינו, הוא אמר שמע איזה 10 פעמים והוא לא מיכה, על כל שמיעה כזאת של עבדך על אבא שלו, הורידו לו שנת חיים. למדנו מכאן שכל מילה שווה לשנת חיים. אצל יוסף זה בא, יש הסבר על 10 שנות חיים, כי הוא שמע עבדך אבינו 5 פעמים מפי השבטים ו5 פעמים נוספות מפי המתורגמן, אז יש לך כאן מה שהשבטים אמרו ומה שהמתורגמן תרגם, ויעקב אבינו הורידו לו שנת חיים על כל מילה, או בגימטריה של יחיה, או בגלל מעט ורעים. אלה הדברים שיש לנו כאן. אני רוצה ברשותכם ללמוד את זה ממש בנקודה קצרה מאוד. רבותיי, בהפטרה שלנו בפרשת השבוע, ההפטרה של השבת תהיה ויקרבו ימי דוד למות. וכל אחד שואל מה החיבור שישנו בין ויקרבו ימי דוד למות לבין פרשת השבוע. זה נושא ארוך, לא כרגע, אולי פעם, נדבר על זה עוד בעזרת השם. רק אני רוצה להוציא מכאן נקודה. יש מחלוקת, דוד המלך קיבל 70 שנה. לדוד המלך לא היו שנות חיים. דוד המלך כשהוא נברא, הוא היה צריך לחיות 3 שעות ולמות. הוא היה צריך להיוולד נפל. וכשהקדוש ברוך הוא הראה לאדם הראשון את כל הנשמות של כולם, כולל אלה שיושבים פה, הראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון את כל הנשמות העתידיות עד סוף האלף השישי, ראה את דוד המלך שיש לו 3 שעות בלבד. 3 שעות, אמר, מה? מלך ישראל 3 שעות וימות? אמר, כן. הוא צריך, אסור שיהיה לו חיים משלו. הוא חייב לקבל חיים מאחרים. למה? כי מלך זה ראשי תיבות מגרמי לת כלום. אסור שיהיה לו, כדי שהוא לא יתגאה, אז גם את השנים הוא מקבל מאחרים. ברגע שאדם מקבל מאחרים, אז אין לו מה להתגאות. מה אתה מתגאה? אתה דל גאה. השנים שלך הם לא שלך. קיבלת מאחרים? טוב, מאיפה יש לו? בא האדם הראשון ואמר, ריבונו של עולם, אני יכול לתת לו ימים, שנים? אמר, בטח. נתן לו אדם הראשון מחייו כמה? 70 שנה. זה מה שאמר דוד המלך, ימי שנותינו בהם, 70 שנה, נתן לו 70 שנות חיים. נפלא ביותר. למעשה, מספרים רבותינו, שהאדם הראשון, כשהגיע לגיל 930, הוא התחרט. התחרט, הוא חזר בו. האדם תורם עד מתי? כשהוא היה צעיר. אז הוא אמר, כן, מה הבעיה? קח כמה שאתה רוצה, הכל בסדר גמור. אבל אחרי שהוא התבגר, הוא כבר מגיע לגיל 900, הוא יודע שעוד 30 שנה הוא גומר. הוא אומר, מה רגע, מה תרמתי? בשביל מה תרמת את זה? לא חבל? שמור את זה לעצמך. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא את השנים האלה בחזרה. אמר לו, קדוש ברוך הוא, אין דבר כזה. נתת? ואמרת, זה גם חתום, אין דבר כזה, אתה לא יכול לחזור בך. אבל המתנה היא כבר לא מתנה, למה? כי באותו רגע שאתה מבקש את השנים בחזרה, גם אם נתת, זה כבר לא תרומה אמיתית. למה זה לא תרומה אמיתית?
אתה נותן למישהו תרומה ואתה תחזיר את זה בחזרה, מה זה? זה לא סוף שנת הכספים שאתה רוצה תרומה כדי לקבל 35% בחזרה. מה זה? לא עובד ככה. מה אתה בקש את זה בחזרה? מה זה? מה התשובה? אמר קדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לקבל את זה בחזרה. אבל אם כבר ביקשת בחזרה, אני אקח את השנים ממישהו אחר. ממי הוא לקח? כאן יש מחלוקת. אני אומר מה שכתוב בזוהר בפרשת וישלח, כותב הזוהר הקדוש כך, 5 שנים מאברהם אבינו, למה? כי הוא היה צריך לחיות עד גיל 180, והוא חי כמה? 175. 28 שנים מיעקב אבינו, למה 28 שנים? מגיל 147 עד גיל 175, כמה שנים זה? 28, ו-37 שנים מיוסף. כך כותב הזוהר הקדוש, יש לך 28. מיעקב אבינו 5 שנים, מאברהם אבינו ו-37 מיוסף, ביחד יש לך כמה? 70 שנה. כך כתוב בזוהר פרשת וישלח. מפרשים אחרים אומרים לא, יעקב נתן לו 33 ויוסף נתן לו 37. 33 ועוד 37, כמה זה? 70. זהו, 70 משניהם, לא צריך את אברהם אבינו, משניהם הוא קיבל את החיים שלו. טוב, נפלא ביותר. יוצא שמה? שהשנים של דוד המלך, מאיפה נלקחו? מפרשת השבוע שלנו. למה? יעקב נתן לו 33 שנים, או שהוא אמר לא יחיה, או בגלל שהוא אמר מעט ורעים, יש 33 שנה ממנו, 37 שנים יש לנו מיוסף, אז כל השנים של דוד המלך איפה נמצאים? בפרשת השבוע. לכן ההפטרה שיש לנו בהפטרה של השבת, ויקרבו ימי דוד למות. למה ויקרבו? כי כל החיים שלו הוא קיבל מאיפה? מהשניים האלה שנפטרו כאן בקיצור ימים. יעקב אינו, ויקרבו ימי ישראל למות, מת בגיל 147, נשאר לו 33 שנים, יוסף בגיל 110, נשארו לו 37, ויקרבו ימי דוד, מתחבר הכל לדוד המלך. נפלא. היות והאדם הראשון ביקש לחזור בו מהתרומה, דורשים רבותינו, שאת זה מה שנאמר בפסוק שאנחנו אומרים בכל יום, בפסוקי דזמרה, אל תבטחו בנדיבים בבין אדם שאין לו תשוע. אמר, אל תבטח, הנה תראה, נתן לי 70 שנה, הגיע לסוף, בקש לו בחזרה. תצא רוחו, ישוב לאדמתו, ביום ההוא עבדו שנוסף. אומר דוד המלך, אשרי שאל יעקב בעזרו. מי טוב בא לעזרתי? האלוקים של יעקב, למה? הוא לקח את ה-33 שנים של יעקב אבינו, ולקח את ה-37 שנים של יוסף, ונתן אותם במתנה למי? לדוד המלך. אז אשרי שאל יעקב בעזרו, זה המתנה שהוא קיבל. עד כאן הדברים שאומרים המפרשים. נו רבותיי, אז דוד המלך היה צריך לחיות על פי החשבון הזה, היה צריך לחיות כמה שנים? 140. 70 שנה מאדם הראשון, הוא לא החזיר את זה לאדם הראשון. זה לא נתן לו את זה, זה נשאר שם. אז 70 שנה מאדם הראשון, ו-70 שנה מיעקב ויוסף. הוא לא חי 140 שנה. איפה השנים האלה? אז התשובה שהמפרשים אומרים, דוד המלך לא ישן בלילה, רק שינה של שיטי נשמין, כך הוא ישן, שנת הסוס מה שכתוב, נו, זאת שנה קצרה מאוד, אז בעצם הוא חי חיים אלים, 70 שנה יום ו-70 שנה לילה, אז היה לו מה שנקרא חיים כפולים, אנחנו, מה שנקרא, חצי מהחיים שלנו יושנים, נכון? הוא היה, כמה חצי השני, הוא היה ער, כך כתוב, אדם, ברוך השם, כמה יושן, 6, 7, 8 שעות, הוא יושן בלילה, ועוד 9 שעות ביום, אז בעצם, אז בדרך כלל, וחצי מהחיים שלו עוברים בשנה, לא מדבר על השיעורים. השיעורים זה בונוס, אני מדבר בכל מקום אחר. אז לכן דוד המלך היה ער גם ביום וגם בלילה. אז לכן היה לו 70 שנה מאדם הראשון, ו-70 שנה מיעקב ומיוסף, לכן הוא היה ער גם ביום וגם בלילה. אלה הדברים שאומרים המפרשים סביב העניין הזה. אנחנו רוצים ללכת על אותו קו בסייעתא דשמיא, ולבאר את זה עד כמה שידנו משגת. אני רוצה ללכת רק לעוד נקודה אחת. כמה ימים חי יעקב אבינו? 147 שנים. אלה היו השנים של יעקב אבינו. כמה פרקי תהילים חיבר דוד המלך? 147 פרקים. כידוע לכולם, גמרא במסכת בבא בתרא, תפתחו בעל הטורים בתחילת הפרשה. למה הוא תיקן 147? אנחנו יש לנו 150, כי יש כמה פרקים שפתחו אותם. הם היו וחילקו אותם לשניים. אבל היו 147 פרקים כנגד שנותיו של יעקב אבינו, כך כותב בעל הטורים. מה יש לנו בתהילים? כל התהילים זה שירות ותשבחות הקדוש ברוך הוא במצבים הכי קשים שישנם. גם כי אלך בגי צל מוות, לא יירא כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, המכות שלך, המה ינחמוני. אתם יודעים על מה הוא חיבר שיר?
מזמור על מה? בבורחו מפני אבשלום בנו. הוא בורח מהבן שלו, מחבר שיר. איזה שיר? שיר ארס. על מה שיר? דוד המלך מחבר שירים על התקופות הכי קשות שלו. למה? כדי לתקן את מה שאמר יעקב אבינו, מה? מעט ורעים. על המעט ורעים שהוא אמר והתלונן כמה קשה לו, בא דוד המלך ותיקן 147 פרקים, אומר שום דבר לא קשה, הכל בסדר, הכל טוב מאוד, הכל מזמור, הכל שירים. ללמד אותך מה היה התיקון של דוד המלך מהשנים האלה שהוא קיבל מיעקב אבינו מיוסף. אם ככה בסייעתא דשמיא כותב בעל הטורים בתחילת הפרשה, אומר הקדוש ברוך הוא לדוד, אתה עשית קוף ממזיין מזמורים, כנגד שנותיו של יעקב תזכה כמותו. מה הוא ובנו מלכו יחד, אף אתה ובנך תמלכו ביחד. כך מביא בעל הטורים בפרשת השבוע. אני רוצה, לפני שאני ממשיך, עוד נקודה אחת. בספר שמן ראש, באחד המאמרים שלו בפרשת ויחי, הוא מביא דובר נפלו. יש פסוק בתהילים שאמר דוד המלך, מופיע במזמור קי"ט. מה כתוב שם בתהילים? גמול על עבדך אחיה ואשמרה דבריך. גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. טוב, מה הפסוק הזה בא לומר? אומר הספר שמן ראש, רעיון חמוד מאוד. דוד המלך ידע שאיפה הוא קיבל את החיים שלו? מיעקב אבינו, שמה? שאמר, או שאמר יחיה ונלקח מנו 33 שנים, או בגלל שמה אמר? מעט ורעים. ויוסף הצדיק למה נלקח ממנו? למה? כיוון שאמר, עבדך. אז הוא ידע שכל מה שהם קיבל את החיים של יעקב ושל יוסף, הכל מסביב לדיבור. בעיקר מה שהוא קיבל דבר ראשון, את השנים של יעקב, 33 שנים. פחד דוד המלך, שמה הוא חס ושלום, ייקשל בלשונו, ואם הוא ייקשל בלשונו, מה יהיה? אם הוא יגיד לא יחיה, או יגיד משהו מעט ורעים, מה יעשו לו? ייקחו אותו מהעולם הזה, כמו יעקב אבינו. למה? כי את כל השנים הוא הרי קיבל מיעקב אבינו. אז מה הוא אמר? מבקש דוד המלך מהקדוש ברוך הוא, גמול על עבדך, אחיה, תן לי את האפשרות שאני אחיה, כנגד מה שהוא אמר, לא אחיה. אז הוא מבקש מה? אחיה. ואשמרה דבריך, אני רוצה לשמור על הדיבור, שחז וחלילה, אני לא אקשל. איך אני אעשה שאני לא אקשל? גל עיניי. אני שם מול העיניים שלי את ה-33 אותיות, שאמר יעקב אבינו, מעט ורעים היו השנים, אני שם את ה-33 תיבות האלה מול העיניים שלי, ואז אני לא אקשל במה שאני אומר. לכן הוא השתמש בגל עיניי, תאיר לי את העיניים עם ה-33 אותיות, מה שנקרא וחטאתי נגדי תמיד, כל הזמן זה יהיה מול העיניים שלי, גל עיניי, והביט הנפלאות מתורתך. ככה הוא מסביר את העניין הזה, שהוא שם את השנים האלה מול העיניים שלו. עם אלה הדברים, בעזרת השם, נוכל להתחיל לבאר נקודה נפלאה בפרשת השבוע. למדנו מכאן שיעקב אבינו הסתלק מן העולם בגלל פליטת פה. את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. הוא לא התכוון, הוא רק רצה לומר שבחס וחלילה מישהו לא גנב את האלוהים של לבן, את הטרפים שלו. אכן אמר, אני כל כך בטוח, את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. לא שחס וחלילה הוא התכוון, הוא אומר את התורה, ולא ידע יעקב כי רחל גנבתם. הוא לא ידע, אם היה יודע לא היה אומר כזה משפט. הוא היה כל כך בטוח שאף אחד לא לקח לו את זה, הוא רק מפנטז, יש לו התחלה של אלצהיימר, שמישהו לקח לו את זה, אמר מי שלקח את זה לא יחיה, שום דבר לא. טוב, מה קרה כתוצאה מזה? נתקצרו ימיו, אומר לנו בעל הטורים, הורידו לו כמניין יחיה, או בגלל מעט ורעים. למדנו שעניין הפה בפרשה הוא הדבר המרכזי שנתקצרו חייו של יעקב אבינו. רבותיי, אני רוצה לומר דבר, אולי פעם נדבר על זה, היה יהודי שנפטר לא מזמן מהעולם, קראו לו רב דוד פיינשטיין, אני לא יודע אם שמעתם את השם הזה, הבן של רב מוישה, נפטר לפני כמה חודשים, רב דוד פיינשטיין הזה חיבר, ככה אמרו לי, אני לא מכיר את הספר, אבל מישהו אמר לי ככה, שהוא חיבר ספר על כל הסימנים שישנם בסוף הפרשיות. אם אתם יודעים, בכל פרשה, בסיומה של הפרשה, יש מספר הפסוקים שבכל פרשה, ולידה יש סימן, שם של אדם, שם של מקום, כל מיני דברים, מי שיסתכל בכל פרשה, אם אתם רוצים למשל, הנה, פרשת חיי שרה, כמה יש? קופי פסוקים, יהוידה סימן, הנה, מביא לך, יהוידה, זה גימטריה של קופי, כך בכל פרשה ופרשה. הדבר ראשון, הוא כותב לך כמה פסוקים יש בפרשה, זה דבר אחד. כמה פסוקים? כולנו יודעים, הפרשה הכי ארוכה בתורה, איזה פרשה? נסו, כמה יש? 176, נפלא, קום ויוטט בתהילים, בבא בתרא, דיברנו על זה. מה הפרשה הכי קצרה בתורה? וילך, כמה יש? 30, יופי. אז כל פרשה יש את המניין. כמה פסוקים יש בויחי?
כמה? כמה בויחי? לא, למה הגעתם? 85. 85 יש בויחי. למה? מה הסימן של הפרשה הזאת? פה סימן. 85 צוקים בפרשה, פה אל פה סימן. יופי, אז מה הסימן של הפרשה הזאת? פה. רב דוביד פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, הוציא ספר להסביר את כל הסימנים שכתובים, מה קשור הסימן לפרשה. ככה אמר לי יהודי מארצות הברית, שהוציא ספר כזה. הוא הבטיח שהוא ישלח לי, אם הוא שומע את השיעור, שישלח לי את זה כבר. טוב, בכל אופן, מה שנוגע אלינו, הוא אמר שיש כזה דבר, יש כזה ספר, ובספר הזה כך כתוב. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, מה הסימן של הפרשה הזאת? פה. מה זה פה? יכלו למצוא עוד מה, יכלו למצוא מילה. מילה זה גם כן אותו דבר. למה דווקא פה? סימן שמה? שכל הפרשה שלנו סובבת מסביב למה? לפה. זה הפרשה. מה יש, מה זה קשור לפה? כי תחילת שיעבוד מצרים מתחיל כאן בפרשה. למה? שואל רש"י, למה נסמכה פרשת ויחי לפרשת ויגש? למה? פרשה זו סתומה. מה אומר רש"י, למה היא סתומה? לפי שנפטר יעקב אבינו, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל. היות ונסתמו עיניהם וליבם של ישראל, אז התחילה שיעבוד. איזה שיעבוד? מה קרה? יוסף הצדיק עוד היה מלך עוד 50 שנה, מה התחיל שיעבוד? אומר החזקוני, זה כבר לא היה אותו דבר. מה לא היה אותו דבר? התחילו לשעבד אותם בפרח, בהתחלה לא קשה. מפרשים אחרים אומרים, אתה יכול לראות שהתחיל צרות, למה? הוא לא רצה לשחרר את יוסף הצדיק. אמר לו, לא, אני לא אשתם. אמר, לא, אבל נשבעתי לאבא שלי. אז אומר, אז מה אם נשבעת? תעשה הפרת שבועה. מה הוא אמר לו? אם אני מפר את השבועה, אני גם מפר את השבועה שלך, של מה? שאתה לא יודע 70 לשון. למה צריך לדבר איתו באילומים? למה באיומים? תגיד לו, אני רוצה לקעת אבא שלי. סימן שמה? שברגע שיעקב אבינו מת, שינה פרו את הפאזה. הוא כבר לא חבר של יוסף כמו שהיה מקודם. נגמר החברות. זה לא, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, זה פרשת שבוע הבא. כאן אותו פרעה כבר לא התנהג אותו דבר. ולמה לא התנהג אותו דבר? אז כאן יש כמה מפרשים שאומרים, כי ברגע שמת יעקב אבינו, נפטר יעקב אבינו לבית עולמו, התחיל הרעב מחדש. הרעב התחיל מחדש, שוב פעם אין אוכל, שוב פעם צרות, זה מה שכתוב בלוויה של יעקב אבינו, הגיעו לגורן העתד. כתוב שהיה שם אבל כבד למצרים. אבל כבד למצרים, למה? בגלל שנפטר יעקב אבינו, מה אבל כבד? מה התשובה? אומר שם הכלי יקר, גורן עתד, עתד זה קוצים. מי עושה קוצים מסביב לגורן? מי עושה גורן מקוצים? חזל לא, התחיל קוצים מסביב לגורן, זה הסימן שמה? שמתחיל רעב. וברגע שמתחיל רעב, אז מה? כבר אין פנים שוחקות, נכון? כל מה שיש שפע וכולם הולך, אחד אומר, תראה, השם, הכל טוב, תלך, תבוא, הכל בסדר. אבל מתי שמה? שיש רעב. אז יש צמצום, אנשים כבר מה שנקרא, אין להם פנים שוחקות כמו שהיה קודם. אפילו החיוך יצא לחלט. זה לא, כבר שום דבר לא נמצא באותו מצב. לכן מה? אומר לכן, התחיל הצרות, התחיל לשעבד בהם. זה מה שכתוב כאן. יוצא רבותיי, שהשיעבוד הזה התחיל כאן בפרשה שלנו. רבותיי, כתוב בפרשה שלנו, בסוף הפרשה. יוסף הצדיק מבקש שמשביע את בני ישראל. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, והאלוקים פקוד יפקוד אתכם, ואלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ, אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי. ראיתם מה הסמל שאומר יוסף הצדיק? פקוד יפקוד. אומרים חז"ל, מופיע בפרקי דרב אליעזר פרק ממחד. יש חמש אותיות שנקראות מנצפח. גמרא בשבת, גמרא במגילה, אומרת הגמרא, מנצפח צופים אמרום. מה זה מנצפח? אלה חמשת האותיות הסופיות שבאלף בית. יש לנו 22 אותיות ועוד חמש אותיות סופיות. שואל הרבי מירוז'ין, כך הייתי מביאים בשמו, למה קוראים לזה מנצפח? צריך לקרוא לזה כמנפץ, לא מנצפח. קודם בא חף לפני מהם. מה אתה יודע, מנצפח בסוף זה רב? מה שמע, שמע, זה יותר מצלצל מנצפח. נכון? למה? כמנפס נשמע יותר פיצוץ. למה? למה אתה אומר דווקא? לא, מנצפה יותר מינורי. למה? תגיד כמנפס נשמע יותר חזק. ראיתי בשם האדמור מירוז'ין, אני לא יודע איזה הם, הראשון מירוז'ין או לא, אני לא יודע, כתוב ככה. מנצפה כתוב בפרק רב אליעזר פרק ממ"ח, זה סוד הגאולה. סוד הגאולה נמצא באותיות הסופיות האלה. מה כתוב בחז"ל? כתוב בחז"ל שבאות חף בו נגאל אברהם אבינו, שנאמר לך לך.
באות מהם, בו נגיגל יצחק אבינו, שנאמר לך מאימנו, כי עצמת ממנו מאוד, שם האות מהם. אצל יעקב אבינו סוד הנון, שנאמר, הצילה נינה מיד אחי מיד עשיו סוד הנון. סוד יציאת מצרים הוא סוד הפה. פה זה הסוד של יציאת מצרים, שנאמר, פקוד יבקוד, פקוד פקדתי, זה השם שנקרא פה, זה הסוד של הגאולה. האות האחרונה, מה היא צדיק? מה האות האחרונה צדיק? למשיח איך קוראים? צמח. אומר הפסוק צמח שמו, ומתחתיו יצמח ובנה את היכל השם, זה הצדיק. שואל הרבי מירושין, אם הסדר, סדר הגאולות ככה, אז למה אומרים מנצפח? שיגידו כמנפס, אז חלה זה אברהם אבינו. אמר הרבי מירושין, תירוץ מדהים. הוא אמר דבר נפלא, סוד הגאולה זה כשבן אדם מאמין שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. זה סוד הגאולה, שבן אדם מאמין שהקדוש ברוך הוא מלך, והקדוש ברוך הוא מלך, והקדוש ברוך הוא ימלוך, זה הגאולה האמיתית שלנו. אז הוא אומר דבר נפלא, אם כתוב מנצפח, מם ונון כמה זה בגימטריה? 90, זה מלך, מלך בגימטריה 90. צדיק בגימטריה כמה? 90, זה סוד מלך. בסוף מה יש לך? פי וחף סופית, מה זה פי וחף סופית, כמה זה? 100, זה ימלוך. אז השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אם היה כתוב כמנפץ, לא היה לך את הגימטריה של השם מלך, השם מלך. לומר לך שסוד הגאולה, בהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. כך אמר האדמו"ר מירושין, רעיון נפלא ביותר. למדנו מכאן רבותיי, שסוד גאולת מצרים מאיפה מתחיל? מפה, זה הסוד. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, סוד האותיות האלה נמסרו. מאברהם ליצחק, מיצחק ליעקב, מיעקב ליוסף. נו, איך זה עבר? מכאן יש מחלוקת, האם יוסף מסר את זה לשבטים, וזה מה שכתוב כאן, ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת ואלוקים פקוד יפקוד, והוא אמר את זה לכל השבטים, ואשר אמר את זה לבת שלו, שרח בת אשר, או שיוסף בעצמו קרא לשרח בת אשר, ואמר לה את הגילוי הזה. למעשה, בפרשת שבוע הבא, כאשר משה רבינו מגיע לפרו, והקדוש ברוך הוא אומר משה לקדוש ברוך הוא, והם לא יאמינו לי ולא ישמעו מה אומר לקדוש ברוך הוא, תביא אתך בחיקך מצורע, תרוק את המטה, נהיה נחש, שפוך מים, נהיה דם. יפה מאוד. משה רבינו בא ועשה את כל האותות, ויאמן העם, כולם האמינו. נפלא ביותר. כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר, פרק ממחת. הלכו כולם אצל משה רבינו. אמרו לו, הלכו כולם אצל שרח בת אשר, אמרו, שרח, את יודעת מי הגואל, נכון? ככה אמרו שאת שומרת הסוד. הגיע אחד, אומר הוא הגואל. מאיפה אתם יודעים? הוא לרק את המקל, נהיה נחש, שם את היד, נהיה לבן. אמר, זה לא שום דבר לא. זה שום דבר, זה בבא מתחיל. זה שום דבר לא. אמר לכם משהו? כן, אמר לנו. מה אמר? פקוד יפקוד, אמר, זהו, זה הגואל. סוד הגאולה הוא סוד הפה, זה הגואל. אומר הספר, שם מבאר ברדל, נדמה לי הבית הגדול, אומר שם פירוש נפלא. מאיפה ידעו שהוא הגואל? פקוד פקדתי. הוא אומר פשוט מאוד, היות ומשה רבינו היה כבד פה וכבד לשון, מי שכבד וכבד לשון לא יכול להגיד פקוד פקדתי, למה? כי אדם שיש לו בעיות בשפתיים לא יכול להוציא אותיות בומף, אז לכן פקוד פקדתי הוא לא יכול להוציא, יכול להוציא הרבה אותיות, אבל לא זה, ואם אמר פקוד פקדתי סימן שהוא הגואל, סימן שמה? שהגאולה נמצאת מסביב למה? כל הגאולה נמצאת מסביב לפה, יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת, לא נרחיב ביתר על המידה, אין לנו את הזמן לזה כי השיחה היא ארוכה מדי, אבל משהו קצר אני רוצה כן לקחת מכאן. למדנו מכאן, שמילה אחת של יעקב אבינו, מילה אחת, לא יחיה, הרגה את רחל. הרגה את רחל, זה מה שכתוב בחז"ל. ולמעשה בסוף מה קרה? יעקב אבינו גם הסתלק לבית עולמו, גם כתוצאה מזה, כך אומר בעל הטורים, נכון? קהילת חינם לא תבוא, אז גם הוא נפטר. או שיעקב אבינו אמר מעט ורעים, הלך מן העולם בגלל תיבות. מה זה, מה זה? למה יעקב אבינו משלם מחיר כזה? מה יש כאן במחיר הזה? אז אני רוצה ברשותכם ללמוד את הנושא הזה. הנושא הזה הוא רחב מאוד, הוא מגיע לו כמה שיעורים, אולי בשבוע הבא נמשיך בזה, אבל אני רוצה ברשותכם ללמוד את היסוד הגדול בפרשת השבוע. כאשר יעקב אבינו רואה שהוא עומד להסתלק מן העולם, הוא מבקש מיוסף לקבור אותו במערת המכפלה. יפה, שים נעתך תחת ירחי, הוא נשבע לו, הכל עבר בשלום, ברוך השם. אחרי זה מודיעים לו ליוסף הצדיק שאבא שלו חולה, הוא מגיע, ויגד יעקב, הנה מך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי בלוז ברץ, כנען ויברך אותי, ויאמר אליי ממפריחה וירביתיך ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם, ואתה,
שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים עליהם, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו. שמעתם איזה מתנה? הוא נותן לו שתי בנים שלו, נכנסים לתוך השבטים. בנים של יוסף הצדיק נכנסים לתוך השבטים. לפני כמה שנים נתנו שיעור שלם, למה הוא קיבל את המתנה הזאת. אנחנו עכשיו נעזוב את זה, אני רוצה ללכת בקו אחר ממה שדיברנו. ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, בעוד כבעת דרך לבוא אפרתה, ויגבריה שם בדרך אפרתי בית לחם. מה הוא אומר לו? סליחה, הוא אומר לו. מה סליחה? אני מתנצל בפניך שאני מבקש ממך להביא את אותי לקבורה בחברון, בעוד שמה? בעוד שאימא שלך שמתי אותה באמצע הדרך. אני מבקש סליחה, אבל תדע לך, על פי הדיבור עשיתי את זה. רבותיי, אתם יודעים איפה הפסוק הזה היה צריך להיכנס? בתחילת הפרשה, כשהוא מבקש מה? להביא אותו לקבורה בחברון, נכון? מבקש להביא אותי מה? שים נעשך את התרחיון, שתנה ממצרים, הוא כבר תנה בקבורתם. שם הוא צריך להגיד לו, מה? ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, אני יודע שיש לך בלב. למה את אמא שלך שמת באמצע הדרך, ואני מבקש מערת המכפלה? תדע לך שעל פי הדיבור עשיתי את זה. שם הוא לא אומר את זה שום דבר. מתי הוא אומר את זה? אחרי שהוא אומר לו מה? אומר, תשמע, אני רוצה לומר לך, שתי הבנים שלך, אני מכניס אותם לשבטים, ואני בבואי מפדן מתה לרחל. מה יש כאן? מה מונח כאן? זו השאלה ששואל אור החיים הקדוש. טוב, כל אחד הולך בדרכו, אני רוצה ברשותכם ללמוד את הנקודה הזאת בצורה נפלאה בסייעתא דשמיא. רבותיי, בספר שמן ראש, בחלק א', כותב הספר שמן ראש דבר נפלא, ואני רוצה קצת להרחיב אותו. הוא עומד שם על הדברים שמופיע בדברי הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר שבשעה שיעקב אבינו בא לקחת את הברכות, אומר יעקב אבינו, אני מפחד שמה? אני מפחד, אולי אבא שלי ימשש אותי, ומה? והבאתי עלי כללה ולא ברכה. מה אומרת לו אמא שלו? עלי כללתך בני. עלי, אין לך מה לדאוג. מה זה עלי? אומר הגאון מווילנה, עלי ראשי תיבות, עשיו, לבן, יוסף. זה הצרות שאמורות להיות לך, אין לך מה לדאוג. אין יותר. עלי כללתך בני, שלוש צרות יהיה, ראשי תיבות עלי. עשיו, לבן, יוסף, זה הצרות, אין יותר. הכל בסדר גמור. נפלא. פירוש הדבר, שהיא אמרה לו מראש, אתה תסבול בחיים שלך, היא כבר אתה ברוח הקודש. אתה אמור לעבור שלוש תוכניות של איסורים מכוונות. לבן למה? צריכים למשוך את הנשמות. יוסף למה? צריכים להוריד לך למצרים, מגזירת ברינה. יש סדר מסודר. זה לא יעזור לך שום דבר. אתה יכול להיות כך. זה הסדר. הסדר כך יהיה והכל בסדר גמור. זה התוכנית. מה קרה? יוסף נמצא במצרים. מה הוא אומר? בבקשה, תורידו את בנימין. למה תורידו את בנימין? כיוון שהוא חלם שמה, והנה השמש והריח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, אז גם בנימין צריך להשתחוות. נו, הוא צריך לרדת. אז מה הוא אומר? אם אתם לא מביאים את אח שלכם הקטן לפה, אתם לא מקבלים שום אוכל. תדעו לכם, לקח ערבון את שמעון, אין יותר אוכל. מגיעים האחים ליעקב אבינו ואומרים לו, תשמע, האיש הזה דיבר ככה וככה, ואמר, לא תוסיפו לראות פניי, בלתי אחיכם הקטון איתכם. מה אומר להם יעקב אבינו? מה הוא אומר? עליי היו כולנה. מה אתם רוצים מהחיים שלי? מה אתם רוצים? אמא שלי אמרה לי דבר אחד, יעקב תתכונן לשלוש צרות. מה שלוש צרות שיהיה? עשיו, לבן, יוסף. הכל היה כבר. מה לוקחים את בנימין? אמא שלי לא אמרה בעליי. אמא שלי אמרה עליי. אם הייתה אומרת בעליי, הייתה דוחף לי עוד אחד גם את בנימין. אבל אין בעליי, אמרה עליי. מה אתם רוצים מהחיים שלי? זה מה שהוא אמר. אומר הספר שמן ראש, אבל תראה מה אומר כאן בפרשה. ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. מה אתה מזכיר כאן עליי? מה אתה מזכיר כאן עליי? מה זה מתה עליי רחל? אומרים חזל במדרש, רבותיי, רות רבה פרשה בית עוד זין. אומרים חזל, אישה נפטרת לבעלה, מי המפסיד הגדול מזה שאישה מתה? אתם יודעים מי? הבעל. אומרים חזל, גמרא מסכת סנהדרין, דף כ"ב, אין אישה מתה אלא לבעלה. אדם שמאבד אישה, אתם יודעים מי האובדן הגדול, מי המפסיד הגדול? זאת הבעל, הוא המפסיד הגדול. מאיפה אנחנו יודעים? מה המקור? שנאמר, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. אני המפסיד הגדול. אומר המדרש ברות רבה, אדם שאיבד אישה, מי מחסרה בעלה? שנאמר, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. אומר רבי יוחנן, עליי מתה. מיתתה של רחל עליי. אומר ינקב ובינו, קשה עליי מיתתה של רחל מכל הצרות שהיו עליי. מה היה לו? היה לו כבר
לבן, היה לו כבר עשיו, היה לו כבר דינה, יוסף עוד לא היה לו. יוסף עדיין לא היה, רחל אמנו נפטרה לפני מכירת יוסף. פירוש הדבר, הצרה, אומר, הצרה הזאת יותר קשה מכל הצרות. כך הוא אומר, למה? אומר הרד"ל, אתה יודע למה? כי אני הרגתי אותה. אני הרגתי אותה. הפה שלי הרג אותה. למה הפה שלי הרג אותה? כי אני אמרתי מה? לא יחיה. היות ואני עשיתי מהפה שלי לא יחיה, מה התוצאה שנקרא כתוצאה מזה? בגלל זה מת הרחל, אומר הרד"ל. ולפי שאני גרמתי מיתתה, קשה לי צרה זו מכל הצרות. אני לא אמרתי ללבן לשקר אותי, אני לא אמרתי לעשיו לבוא להתפקח איתי, אני לא אמרתי לשכם בן חמור שיקח את הבת שלי, אבל אני, עם הפה שלי, שאמרתי את אשר תמצא את אלוקיך לא יחיה, עם הפה שלי הרגתי את אשתי בת 36. אומר יעקב מנו, קשה עליי, הצרה הזאת יותר מכל העליי, שאמרה לי אמא שלי, הצרה הזאת יותר קשה מכולם. למה? כי אמרתי עליי. עד כאן הדברים שכתוב בדברי רבותינו. רבותיי, למדנו מכאן. עד כמה יעקב אבינו, על כמה יעקב אבינו, כל מילה שלו, כל מילה שלו מתקבלת, וכל מילה שלו רבת משמעות. אמר, את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. מה זה לא יחיה? הוא התכוון, הוא לא התכוון לזה, הוא לא התכוון לזה בכלל. הוא בכלל לא ידע ששם נמצאים התרפים. הוציא מילה, בלי כוונה בכלל. אומר יעקב אבינו, אני, הצרה הזאת קשה עליי יותר מכולם. למה? כי אני הרגתי אותה. הוא לקח את האחריות הזאת עליו בגלל משפט אחד שהוא עשה. אומר הספר שמן ראש, כתוב בפסוק, כל אדם עמל האדם לפיו. כל מילה שאדם מוציא מהפה שלו עושה רושם. אין לטוב ואין למוטב. למה? אמרו חז"ל, ברית כרותה לשפתיים. כמה פעמים אדם אומר דברים ומה שהוא אומר מתקיים? אפילו לא יודע. אמר משפט, הוא לא יודע אם תתקיים או לא. אמרת דבר, אל תדבר מילים מיותרות. אל תדבר מילים, אתה פעם לא יודע איפה זה יפגע. בוודאי שאתה אומר כללה על מישהו אחר, בוודאי שאתה אומר כללה על עצמך. אף פעם אל תגיד דברים כאלה. וחז"ל הקדושים מלמדים אותנו, שכשבן אדם מתבטא, הביטוי הזה בא לה בחזרה כבומרנג. אומר הספר שמן ראש, אומר שלמה המלך בקהלת, אל תיתן את פיך לחטיא את בשריך, ואל תאמר לפני המלאך, כשגגיילה, למה יקצוף אלוקים על קוליך וחיבל את מעשה ידיך? אומר שלמה המלך, תשמע, אתה עם הפה שלך יכול להרוג אנשים, אל תיתן את פיך לחטיא את בשריך. למה? בא המלאך לקחת אותך, מה תגיד לו? לא התכוונתי, שגגענו, לא התכוונתי, אמרתי לו, איך יקרה? חשבתי ככה, מילים יפות. אומר לנו שלמה המלך, אוי ואבוי לך, תיזהר מה אתה מוציא מהפה שלך. למה? כי מילה אחת שאתה מוציא מהפה, אתה יודע מה יכול לעשות? חורבנות. ואל תאמר לפני המלאך, כשיבוא מלאך המוות לקחת אותך, מה תגיד לו? סליחה, לא התכוונתי, התכוונתי. את אשר תמצא אליך לא יחיה, התכוונתי על לבן, לא התכוונתי עליי, התכוונתי על אשתי. אוי ואבוי, אומר לנו שלמה המלך, תיזהר. למה? למה יקצוף האלוקים על קוליך וחיבל את מעשה ידיך? מי זה חיבל את מעשה ידיך? מי זה? אשתך חיבל את מעשה ידיך, את הילדים שלך. אתה אומר, את הילדים שלי, האישה שלי, אתה מוציא מילים מהפה, אתה יודע כמה זה מסוכן? תיזהר מה אתה מוציא מהפה שלך, עד כמה הדברים האלה מסוכנים. רבותיי, יש פסוק נוסף שמופיע, יש רעה ראיתי תחת השמש כשגגה היוצאת מפי השליש. מה זה שקלה היוצא מפי השליט? הדבר הראשון שחז"ל מביאים, זה יעקב אבינו שאמר לא יחיה. יש המון דוגמאות, נשאיר את זה עכשיו לשיעור אחר. רבותיי, מה למדנו מכאן? מה זה כוח הפה? ועד כמה כוח הפה הוא נורא? אני רק רוצה לקחת דבר אחד מתוך העניין הזה. אתם רוצים לדעת מה זה כוחו של יעקב אבינו? בואו תלמדו מה זה יעקב אבינו. רבותיי, יעקב אבינו קוראת לו אמא שלו, ואומרת לו, בבקשה, בני יקירי, שמעתי את אבא שלך אומר מה? שמעתי את אבא שלך אומר, תלך בבקשה להביא מתמים. למה? הוא רוצה לברך אותך. ככה שמעתי. מה קרה? הוא לא ידעתי יום אותי, הולך בבקשה, תלך בבקשה, גם אתה תביא את זה. טוב, בסדר גמור. אומר יעקב אבינו מילה אחת, מה הוא אומר? אומר יעקב אבינו לאמא שלו, אמא, יש לי חשש. מה החשש? אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי קללה ולא ברכה. שאלה יפה, לא? מה אומרת לו אמא שלו? ואתה אומר לו, אם לא, עליי קללתך בני, ולקח לי. ככה אומרת לו, אך שמע בקולי ולך קח לי. יפה מאוד. שואל הספר שמן ראש, שאלה מאוד יפה. אומר, תגיד, אני לא מבין מה הולך כאן. לא מבין. מה לא מבין?
מה החשש יותר גדול? שהוא ימשש אותו או שהוא יזהה אותו בכל? בכל לא? ברור. למה הוא שואל מה? הוא שואל שאלה אחת. אולי ימושני אביו, הייתי בניו כמטעתע. ואולי אבא שלך אישה, תגיד רגע, כל כל יעקב, למה הוא לא שאל על זה? לא שאל, הוא לא שאל על זה. לא, זה פירושים. אבל מה שכתוב כאן, מה כתוב? הוא לא שאל את השאלה הזאת. מה כתוב אצל אבא שלו? מה אמר אבא שלו? הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, ומה כתוב? ולא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו שעירות, ומה? והכל כל יעקב, אז מה הוא עשה? ויברכו. רבותיי, לא מבין, אם אתה לא יודע מי זה, מה אתה עושה, אתה מברך אותו? מה אתה אומר? אני שם אותך בסטנדביי. נכון? לא יודע מי אתה. מצד אחד, מצד אחד, כן, מצד אחד מה? מצד אחד יש לך קול של יעקב, מצד שני ידיים של עשיו. אני לא יודע מי אתה, חכה עד שתבוא אמא, תבוא דודה, אני אשאל אותה מי אתה, יש לך, אשאל, לא יודע, מה הוא עושה? ויברכהו. כל הספר שמן ראש, אם אתה לא יודע עד משהו, מה אתה מברך, תחכה. אומר הספר שמן ראש, דע לך דובר נוירו, דובר נוירו. אם יעקב אבינו לא היה שואל שאלות, לא היה שואל שאלות, אתה יודע מה היה קורה? שום דבר לא. הוא אומר, אמא ככה? מה אמא שלו אמרה? התאמר לי בנבואה, נאמר לי בנבואה שאתה צריך לקבל את הברכות, נכון? בבקשה, לך תיקח שני גדייזים, תביא לי אותם. ועשה מתאמים לאביך כאשר אהב, ואני אביא עליך ברכה. מה היה קורה אם כך הוא היה עושה? מה היה קורה? כך היה עושה, היה הולך, מביא לה שני גדייזים, היה לוקח את זה לאבא שלו, אבא שאומר לו, בוא מותק, אני רוצה לברך אותך, שם לו ידיים על הראש, לא מריח לא את הבגדים של עשיו, ולא את הקול של יעקב, שם לו את הידיים, הוא אומר לו, אבא תאכל, ושם את הידיים, ואומר, ויתן לך אלוקים מטל השמיים, משמני הארץ, ברוב דגם ותירוש, שום דבר לא. אומר הספר שמן ראש, היות יעקב אבינו הוציא מהפה שלו, מה הוא הוציא? אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמטעתע, הוצאת את זה מהפה שלך, מה קרה כתוצאה מזה? הוא משש אותך. אם היית ממשיך לשאלה הבאה, מה? אמא, יש בעיה, אולי אבא יזהה את הקול שלי, אז מה היה אומר? שמי זה הקול הזה? ואז מה היה אומר? אני לא מברך אותך. היות ואמא שלו פחדה שמה? שתבוא השאלה הבאה. אם תבוא השאלה הבאה, אולי הוא יכיר את הקול? הלך כל העניין. אז מה? עד שעוד שאלות. הכל בסדר, יאללה, לך תביא. למה? היא פחדה שהוא יוציא עוד שאלה אחת מהפה. למה? כי כל מילה של יעקב אבינו שהוא מוציא מהפה, מתקיימת. הוציא מהפה, אפילו בטעות. אפילו בטעות. אמר לא יחיה, לא ידע בכלל שרחל גלבתה. הוציא מהפה שלו מילה אחת בטעות, המילה הזאת בטעות מתקיימת. אם ככה יוצא שיעקב מוציא מילה מהפה, המילה הזאת מתקיימת. איפה מצאנו? מצאנו לא יחיה, מעט ורעים, אמר מילים, על המקום חוטף. רבותיי, אומרים רבותינו, פרשת מקץ, הוא שולח את האחים את מצרים, מה הוא אומר? שמעתי יש שבר במצרים, רדו שמה, נכון? רדו שמה. מה אומר רש"י, רדו, מה אמר רדו? אמר רדו ולא לכו, אז מה קרה? כמה היה שעבוד מצרים? 210. למה? כי הוא הוציא מהפה שלו את המילה רדו, רדו 210, אומר המדרש, אמרת רדו, אין, גמרנו, אין יותר 400 שנה. המילה רדו, 210. למה? כי יעקב אבינו הוציא מילה מהפה. יעקב אבינו מוציא מילה מהפה, מה שהוא מוציא מהפה, מתקיים. אומר הספר אור החיים הקדוש, עכשיו אתה מבין מה קרה כאן. יעקב אבינו קורא ליוסף ואומר לו, תשמע, מנשה ואפרים נכנסים למניין השבטים. למה נכנסים למניין השבטים? אני נותן לך מתנה, אתה יודע למה נותן לך מתנה? בגלל סיבה אחת. כי אני הרקתי את אמא שלך. למה? ואני בבואי מפדן מתה עליי, בגללי היא מתה. אני השם שהיא מתה, בגיני היא מתה לכן עליי. למה עליי? כי המשנה אומרת, מסכת ראש השנה גמרא, איזו נדר, האומר הרי עליי עולה, ואיזו נדבה, האומר זו עולה. מה ההבדל בין נדר לנדבה? נדר מת או נגנב, חייב באחריותו. למה? כי כתוב הרי עליי, עליי זה אני אחראי. מתה עליי רחל, אני אחראי במותיי של רחל, אז אני אחראי על זה. אומר אור החיים הקדוש, היות והוא לקח אחריות על מה? על מה שהוא עשה. אומר אור החיים הקדוש, אז מה? עכשיו אני אפסה אותך. למעשה, אומר אור החיים הקדוש, אילו רחל אמנו לא הייתה מסתלקת מן העולם, היו נולדים לי עוד שתי ילדים מרחל אמנו.
ומי זה? מנשה ואפרים. אם רחל אמנו נפטרה, ומה היה קורה? ויעקב אינו המתייחד עם בלהה, אומר לנו המלבים, היו נולדים מנשה ואפרים מאיפה? מבלהה. בא ראובן ומה? בלבל את יצועי אביו. אז גם מבלהה לא. אומר לו יעקב אבינו, ואני בבואי מפדן מתה עליי בגילי אני השם, בגלל מילה אחת שאמרתי לא יחיה. היות ואני הוצאתי מילה מהפה שלי לא יחיה, לכן מה? לכן רחל אמנו הסתלקה. לכן אתה צריך לקבל פיצוי. מה הפיצוי שאני אתן לך? היות ואני גרמתי למותה של רחל אמנו, ואתה הבן שלה, אני צריך לפסות אותך. מה הפיצוי? שתי בניך, מנשה ואפרים, שהיו אמורים להיוולד לי, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו בבית אל, הוא הבטיח לו מולדתך אשר עולה אתה, כמו שהוא אומר לו, היו צריכים להיוולד לי או שניים. זה מנשה ואפרים, יהיו שלך, אני מכניס אותם למניין השבטים. אומר הרחיים הקדוש, ועולה צד הכללה שקילל באומרו, אשר תמצא את אלוקיך לא יחיה, ואילו הייתה רחל קיימת, היו יוצאים מנה מנשה ואפרים, ועכשיו יצאו מיוסף שהוא בחינת יעקב ובחינת רחל. ועוד יש לומר שנתכוון יעקב לרצות את יוסף, על אשר סיבב מיטת אמו קודם זמנה, ואמר, כי טעם אשר חשיב בית בניו כרובן לשימו, לצד כי אמו מתה עליו, וקירב מיטתה. יוצא שמה? שיעקב אינו במילים שלו, זה מה שהוא עשה, ויוד בו אמר, מתה עליי בגיני, כמו הרי עליי עולה, לכן הוא לקח את האחריות. רבותיי, יש עוד כמה יסודות, אני רוצה עוד יסוד אחד, כי השעה מאוחרת, ובזה נסיים להיום בעזרת השם. רבותיי, מצאתי בספר שנקרא פלאות עדותיך, דבר פלאי פלאות, פלאי פלאות. שימו לב לרעיון הבא, אומר הספר פלאות עדותיך, אנחנו מסיימים בעזרת השם את חומש בראשית, אז כדאי מה שנקרא הזיכרונות לפרשת וייצא. יעקב אבינו מה? יוצא בדרכו לחרן. יוצא בדרכו לחרן, ומה כתוב בפסוק? ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו. מה אומר רשי? למה הוא שם מאבני המקום שם מראשותיו? למה? מה אומר רשי? הסען כמין מרזה מסביב לראשו, שהיה ירא מפני חיות רעות. יופי, איפה זה כתוב? מדרש רבה. הסען כמין מרזה ונתן תחת ראשו, שהיה מתיירא מן החיות. יפה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, איפה הוא שם את המרזה, איפה הוא שם את האבנים? מסביב לראש. למה? אם בא אריה, רואה אבנים מסביב לראש, מה הוא עושה? פרסה? מגיע טיגריס, רואה אבנים, יש אבנים, וואה, ניקח רברס, מה, מי מפחד ממך, מי מפחד מאבנים, גם אם אתה זורק על האריה אבנים, הוא פותח את הפה כדי לתפוס, מה, לא הבנתי, על מה אתה מדבר איתי, על מה אתה, רח חיות, אז מה שם את האבנים, מה מנובר, מה התשובה שכולם אומרים, למה הוא שם, למה הוא שם? לא שבטים, סביב לראש עכשיו לא שבטים, אני שואל כמה הוא שם, רשי לא מביא שבטים, למה הוא שם? לא, בשביל מה הוא שם מסביב לראשו? אומר רשי, כמין מרזב תחת ראשו. מסביב לראש, הוא שם מסביב לראש, שם אבנים. למה? מה? לא הבנתי. לא, למה הוא שם מסביב לראש? לא הבנתי, בן כמה אתם? השתדלות. שמעתם פעם מילה של השתדלות? אין לו משהו אחר לעשות. מה עושה? מינימום. רבותיי, לא הבנתי. בסדר, אז הראש שלו מוגן, נכון? יש עכשיו אבנים. לא יכול לבוא טיגריס לאכול לו את הבטן? מה, לא הבנתי? הראש מוגן, הראש מוגן, הבטן חשופה, לא הבנתי, מה? אז אם הוא שם אבנים מסביב לכל הלבן, סביב לראש! נו, מה מונח כאן? מה? הוא שם אותם בגלל זה. שואל הספר הזה בשם הכתב סופר, שאלה מאוד יפה. ואיך ייתכן לבאר דבר כזה שיעקב אבינו מפחד מחיות רעות? מחיות רעות? הרי נאמר פסוק בפרשת נוח. ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ. אומרת הגמרא מסכת שבת קופנון א', האדם המשמר צלם אלוקים בקדושה ובתארה, אין חיה בעולם יכולה להציקו. אין חיה. נפלא. אומרים חזל, רמי בר חמה, אין חיה רעה שולטת באדם, עד שנדמה לו כבהמה, שנאמר אדם בעיקר בילין, נמשל, כבהמות נדמו. אומר אור החיים, כל זמן שאדם שומר את עצמו מעבירות, אין צלם אלוקים עובר מעליו. וכל הנבראים, אדם ובהמה מזדעזעים ממנו. מה שאין כן, המתאב מעשה, מעבירים ממנו הצלם. רבותיי, דוגמאות. יוסף הצדיק, איפה שמו אותו? בבור של נחשים ועקרבים. נגעו בו? יופי. דניאל, איפה היה? בגוף של הריות. נגעו בו הריות? לא, ליקקו לו את הרגליים. אור החיים הקדוש בעצמו. אור החיים הקדוש בעצמו. בא מולו אריה, מה עשה? אריה ברח. למה? יש לו צלם אלוקים.
אז יעקב אבינו מבחר המין האנושי, בחיר האבות צריך לשים מסביב לראש שלו אבנים, כי הוא מפחד מאריה? אתה מפחד מאריה? לא מובן. בא מדרש אומר, לא יכול להיות מדרש שכל טוב. אומר הברכיה, מי שנגלה אליו הקדוש ברוך הוא, אפשר שהיה מתיירא מן החיות? דכתיב, כי הנה השם יוצא ממקומו וירד ודרך על בומתי ארץ ונעמה סוערים תחתיו, והעמקים התבקעו. איך יש רשות לחיות לבוא לגעת ביעקב אבינו? לא יכול להיות. אלא מה? שם את זה תחת לראשו כקר וכסת, ומנעימות שכיבתו עליהם, 14 שנה לא היה ישן בבית שם ועבר, עכשיו הוא ישן. לא יכול להיות. בא מרן הרב שטיימן, זכר צדיק לברכה, בספרו הילד השחר, ומביא רבינו חובת הלבבות, שער אהבה. כתוב שמה, מי שהגיע ליראת השם, לא מפחד משום דבר. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב שמה, מעשה באחד מן החסידים, שפגש אחד מן היראים, שמצא אותו ישן באחד המדברות. ישן במדבר. אתם יודעים מה זה לישון במדבר? שום במדבר, שם הכל שורת, אריות ודובים וטיגריסים, השם ירחם. אומר לו, אינך מפחד מן האריה שאתה יושב במקום הזה? איך אתה מסוגל לישון? ככה רגוע. אומר לו, אני בוש מאלוקים שאני מפחד מחוץ דבר חוץ ממנו. אני מתבייש מהקודש ברוך הוא שאני מפחד חוץ ממנו. מאריה אני מפחד. מהקודש ברוך הוא צריך לפחד. ככה אנחנו אומרים בימים נוראים, נכון? אריה שעג, מי לא יירא? נו, אתה מפחד ממה? אריה, הקודש ברוך הוא, אלו, ראשונה, יום כיפר, ראשונה רבה, עוד מעט מגיע כבר שוב פעם ראשונה. אריה שעג, מי לא יירא? מה, אתה מפחד ממנו? רבותיי, ייתכן שיעקב אינו פחד. מביא הספר הזה, פלאות עדותיך של הרב אינדיק, דבר נפלא, בשם ספר בעלי ברית אברהם. שמעו סיפור שכתוב במדרש. כאשר רדף אליפז אחרי יעקב אבינו, להורגו, אבא שלו אמר לו, תלך להרוג אותו, נכון? הוא רדף אחריו. יפה. במצוות אביו הלך. כאשר השיגו, תפס אותו אליפז, ישב אצלו בריחוק 400. מה, כמה זה 400? יופי, מה זה זה? יופי, בריחוק, אתם אמרתם, טוב, בריחוק 400, והתחיל בוכה, אליפז התחיל לבכות, הוא אומר לו יעקב, הוא אומר יעקב לאליפז, למה אתה בוכה? הוא אומר לו אליפז, אבי גזר עליי להרוג אותך, מה אני יכול לעשות? אבא אמר להרוג אותך, הוא אומר לו, אז מה הבעיה? הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה לקיים, אני חייב לקיים את המצווה שלו, ולא זו בלבד, אלא שציווה עליי להביא את ראשך, אמר, תביא בסקית את הראש שלו. ואמר לי, שאם אני לא מוריד לך את הראש, הוא מוריד לי את הראש. הבנת? ואני לא יודע מה לעשות. לא יודע מה לעשות, אומר לו אליפז. אמר לו, יעקב, אין בעיה, הכל בסדר גמור. אמר לו, הכל תהיה רגוע. תול את ממוני, ועל ידי זה נחשב שאני מת. למה? כי אני חשוב כמת. יפה מאוד. ומה שציווה עליך להוריד את ראשי, תאמר לו שהורדת לי את הראש. תגיד לו ככה. מה זה שהורדת? איפה זה? אמר, תגיד לו שהלכת בדרך באריה, והתחיל לרדוף אחריך, ואתה מרוב פחד כדי שיפסיק לרוץ אחריך, זרקת לו את הראש שלי, ואריה אכל את הראש וברחת. ככה תגיד לו. יפה, נתרצה אליפז בדבר, בדברי יעקב נטל את ממנו והשליך בדרכוח. אומר הספר, בעלי ברית אברהם, אומר הספר פלאות עדותיך. עכשיו אתה מבין למה הוא שם אבנים רק מסביב לראש. אתה יודע למה? כיוון שהוא אמר לאליפז, מה? תגיד לו, שהורדת לי את הראש ובא אריה וטרף. אמר יעקב, אם אני הוצאתי מהפה שלי, מילה כזאת, שיבוא אריה ויטרוף את הראש שלי. תשים מהר אבנים מסביב לראש, למה? אתה הוצאת מילה אחת. מה המילה? מילה כזאת יכולה לבוא אליך כבומרנג. זה הכוח של יעקב אבינו במה שהוא מוציא מהפה. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו על קצה המזלג מה זה יעקב אבינו. אם ככה רבותיי, אני רוצה להגיע לדבר נפלא ובזה לסיים להיום. כשיעקב אבינו ראה מה הכוח שיש לו בפה, שמילה אחת שהוא אמר, רדו 210 שנים, פן ימושני אבי, אבא שלו ממשש. אין מילה אחת שהוא אומר לא מתקיימת. אמר יעקב אבינו, אם ככה, בוא ננצל את כוח של הדיבור שלי לדבר שבטוב. מה הוא אמר? אני עכשיו לוקח את כוח הפה שלי ומשתמש איתו מה? רק לדבר של טובה. לכן הוא קרא לכל הילדים שלו, והוא ברך כל אחד ואחד, וזה מה שכתוב. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור,
יש שמחה אלוקים כאפרים וכן מנשה. שואל הספר שמן ראש, לא הבנתי. ויברכם ביום ההוא, מה אכפת לכם זה ביום ההוא, לא ביום ההוא. ויברכם, מה ברך אותם? בך יברך ישראל למור, לא. ויברכם ביום ההוא למור, בך יברך ישראל למור. בשביל מה פעמיים למור, בשביל מה ביום ההוא? באותו יום שהוא ידע מה הכוח של הדיבור של יעקב אבינו, שמה? שהוא אמר את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, הוא שילם על זה שרחל אמנו מתה, אמר מעט ורעים הורידו לו 33 שנים, אומר ליעקב ליוסף תשמע, מתה עליי רחל, מה זה עליי? כמו הרי עליי נדר, אם הוא אומר הרי עליי עולה זה נדר, אני אחראי על זה, אני הרגתי אותה, אם אני הרגתי אותה בכוח הפה שלי, סימן שהפה שלי מה יש לו? כוח, אם יש לו כוח של כללה, יש לו ברכה. אומרת התורה, ויברכם ביום ההוא, באותו יום שהוא אמר, מתה עליי רחל, ואמר, תראה מה עשיתי אני עם הפה שלי, שהבאתי מוות על רחל אמנו, ביום ההוא, ברך אותו למור, בך יברך ישראל למור, ככה יברכו, תשתמו בכוח הפה, במה תשתמשו לכוח הפה? אתם יודעים במה? בכוח הפה תשתמשו לברך אחד את השני, כי הכוח של הפה, תדעו לכם, איך אומר הפסוק, אל תראי תולעת יעקב, למה לא תולעת ישראל? הכוח של יעקב אבינו מהו? זה הכוח של הפה, לא כתוב תולעת אברהם ולא תולעת יצחק, אל תראי תולעת יעקב, למה תולעת יעקב? כוח הפה הוא כוח של יעקב אבינו, מילה אחת שאמר יעקב אבינו לא יחיה, נפטרה רחל ממנו, רדו שמה, נשאר, אולי יבושני אבי על המקום מששים אותו, תגיד שלקחו את הראש, הוא מכסה את הראש שלו, כל מילה של יעקב אבינו מתקיימת. אומר יעקב אבינו, זה הכוח, ויברכם ביום ההוא למור, ניקח את הכוח הזה, לנצל אותו את הפה לברכה, מה הפרשה הזאת? פרשה הזאת היא פרשת פה, 85 פסוקים, פה אל פה אדבר בו, גאולת מצרים הייתה גאולת הפה, ירדנו למצרים בגלל בעיות של לשון, הלשון שלנו, מה צריכה לעשות עכשיו? תשובת המשקל, הלשון הזה אמור לשמש, מה? רק לפה שמברכת ברכות, נאמר בעזרת השם בשבת קודש, חזק חזק ונתחזק, שהקדוש ברוך הוא יחזק את כל היהודים די בכל אתר ואתר, כל אחד במה שהוא צריך, בבריאות, בפרנסה, בשידוכים, בשלום בית, בזרע של קיימה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולם שפע, ברכה והצלחה, חזק חזק ונתחזק בגאולה שלמה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר עוד שהקדוש ברוך הוא לזעקו את ישראל, לפי כך ריבו למצרו מצווה שנאמר, אנו יחוף את זה מעשית כה יד איתו ירו וידיר.